רוצה ליאור שמחכה עד כמה דקות ונתחיל? כן. אוקיי, אז יש לנו את ליאור, ליאור מחובר פה? כן, אתם לא רואים אותי? רואים, רואים אותך. רואים את ה... אוקיי. טוב, אז יאללה, ליאור בחתונה, אז ככה אנחנו נתחיל, שנוכל להתקדם. רגע, פתיח כזה. רגע. רואים אותי בסדר? אני פשוט ככה מערכת. טוב, אהלן. אוקיי, איזה כיף שאתם פה. אז ברוכים הבאים לוובינר שלנו, שהיום אנחנו באמת נראה לכם איך להגיע לעסקאות אוף מרקט, איך לנתח את העסקאות עצמם, תוכנת פרופסטרום, גל יעבור איתכם על, על התוכנה, וגם יש לנו פה בוגרים שלנו של המסלול, ליאור, עידן וברק, שספרו לכם ככה על עסקאות שהם סגרו ועל התובנות שלהם. אז נתחיל איתך, ליאור. בוא באמת, אתה בוגר של המסלול האחרון שלנו. אהלן, מה נשמע? ותודה שיצאת ככה מהחתונה לדבר איתנו. אני רואה שאתה בדרך. אתה בדרך לחתונה? אני בדרך, האמת, כן. מגיע עוד כמה דקות, אני אשאר פשוט ברכב, וכל בסדר. מעולה. אוקיי, אז בוא באמת... מה לא עושים למען נדל"ן ולעניין? איזה חמוד, כל הכבוד, כל הכבוד, ובאמת קיבלנו ממך מייל מרגש על באמת על ההתקדמות שלך, ואנחנו עוקבים אחריך של כבר מעל 10 עסקאות, נכון? כן, האמת שבדיוק בשבועיים האחרונים מכרתי עוד 2, אפשר לומר 12. מדהים, כן, אז באמת, אם לתת איזה רקע קצרצר, אז אני באמת... הייתי, יש לי עדיין, אבל אני ככה לקראת סגירה, היה לי בעצם חברה 8 שנים של בכלל בעולמות היוו של שטיחים מיוחדים, ולמעשה אפשר לומר שאחרי הפוסט קורונה, העסק ככה הלך ודח מכל מיני סיבות, ואני הרגשתי שאני כבר לא רוצה להישען רק על הדבר הזה, ואני חייב קצת להמציא את עצמי מחדש, ו... פסתי ככה באמת מה אני יכול לעשות, ואחת מהאהבות הגדולות בחיים שלי, שזה טניס, אחד הפרטנרים שלי שם, שאני משחק איתו מדי פעם, הוא כבר עוסק ב-all selling בעצם כ4 שנים, והתחלנו לדבר, ואז הוא ככה זרק לי, תשמע, אולי תבחן את מה שאני עושה, יכול להיות שזה יכול להתאים לך. אז התחלתי קצת לחקור את הנושא ולקרוא ופה ושם, וככה בעצם גם התגלגלתי ו... מצאתי אתכם, את נדל"ן ולעניין, ועשיתי את הקורס בעצם עם גל, באמת המעולה, וקורס שהוא גם מאוד מאוד פרקטי, אני חייב לומר, ומאוד ככה נוגע בדברים, וגל שהוא באמת מדהים וקשוב לכל אחד ואחד, אז בעצם כך התחלתי, ומיד שסיימנו, בסביבות נדמה לי ספטמבר כזה, קפצתי בעצם למים, אפשר לומר. אני, כמו לכולם, שמעתי וגם אחר כך חוויתי את זה באמת, שה, יודע מה, 3-4 חודשים הראשונים, הם היו, נגיד, מאוד מאוד מאתגרים. שירונות. באמת, אתה עושה הרבה מאוד, ולא מצליח, אבל אתה מרגיש, אתה לא באמת רואה תמורה לזה. וככה, אם נתחיל ככה לגוע גם תוך כדי מה שאני מסביר קצת, אז אני חושב שמאוד מאוד מאוד חשוב לדעתי למצוא, אם אתם יכולים, איזשהו מנטור, מישהו שכבר עוסק בזה תקופה, עליה את הפאפר הזה מהטניס, אבל יש גם עוד כאלה גם בארץ שמלווים, גם חודשים אחרי, כי העסק הזה, למרות הקורס, כל מה שאתה חושב שאתה מבין, יש המון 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 דברים שקורים תוך כדי תנועה, שאגב, אפשר ללמוד אותם רק אם באמת קופצים למים ופשוט מתחילים לעשות את הדברים.
אז לא להיבהל קודם כל, ואין באמת כמו ניסיון, בכל עסקה, זה כל פעם מדהים אותי מחדש, יש לה את הדינמיקה שלה, והיא כל אחת ממש שונה מהאחרת, ומכל אחת אתה לומד עוד הרבה מאוד, אבל ככה התחלתי, ובאמת אחרי, אני חושב, 3-4 חודשים, בחרתי, יצא לי איזה 3 עסקאות שאספתי, שסגרתי חוזים, ובסוף את כל השלושה מכרתי לקונה אחד. וואו. אז ככה, אמנם הרווח היה לא משמעותי, אבל מבחינתי זה היה העיקר, כל מה שרציתי לראות, זה בעצם לעשות איזשהו proof of concept, מה שנקרא, ובאמת לראות ש... זה, יש לזה התכנות, גם כשאתה פה בשאלת רחוק מישראל הרחוקה, לראות שזה אפשרי באמת. וזה מה שהיה ככה חשוב לי באמת, נוכח לעצמי שזה אפשרי. אחרי זה היעד השני שלי היה באמת מפה להמשיך ולראות שאני יכול ככה גם לזכור, היה לי איזשהו יעד להגיע ל10 עסקאות ו... שזה בעצם יוכיח לעצמי שזה גם משהו שאני יכול להתחיל מעבר להתכנות, למשהו שאפשר להתחיל גם לבנות עליו כסוג של הכנסה קבועה. ולשמחתי באמת, כמו שציינת, בחיים הזמן, במיוחד באמת אחרי אותם 4 חודשים ראשונים, אני חושב שפתאום כך קצת נפרץ הסכר, אתה גם מבין יותר ויותר, ובאמת הצלחתי ככה בממוצע לעשות 2 עסקאות בחודש באופן קבוע, אפילו לפעמים 3 עסקאות. חלקם אני סוגר בהתחלה, יותר ויותר עשיתי גם עם עוד סלרים אחרים, joint ventures, אז אתה מרוויח אומנם פחות, אבל אין ברירה, אתה, חלק מהעניין והתהליך זה כמובן לבנות את הרשימת קונים, זה לא דבר קל, אבל זה גם צריך לעסוק בזה ולבנות את זה לאט לאט, אז בהתחלה אתה יותר נעזר באחרים, אבל זה בסדר גמור. זהו, והיום בעצם אני ככה באמת כבר אחרי 12 עסקאות, אני גם עובד בכמה שווקים, התחלתי בשוק אחד, בעיר אחת, שזה גם ככה אולי דברים לומר, שאחרי, אני יודע, משהו כמו איזה חודשיים, החלטתי שזה כזה לא מספיק, אז לקחתי עיר סמוכה, יחסית קרובה, שתיהן באלבמה, ברמינגהאם והאנסוויל, וגם את זה אחרי עוד איזה, אני חושב 3 חודשים, פתחתי עיר נוספת, וגם לפני חודש פתחתי בעצם עוד עיר בשרלוט, בנורת' קרוליינה. אז זה ככה חלק מההתפתחות והכל. מעבר לזה, אני ככה, אם באמת לומר דגשים שלי, ממה כן. שאני ככה למדתי בתוך כל התהליך הזה, אני סך הכל, כן, יחסית, אני כמה, 8-9 חודשים מאז סיום הקורס, אבל כמו שאמרתי, זה עסק, וואו, הוא פשוט, הוא כל כך דינמי, וכל כך הרבה אתה עובר ולומד כל יום, ולא, קודם כל לא לפחד, ולעשות הכל, חשוב אני חושב מאוד מאוד לעשות הכל בעצמך, בהתחלה אם זה כל הטקסטים וליצור את הקמפיינים ואת ה-SMS'ים, ולענות ל-SMS'ים ולהתקשר אליהם, ואחר כך לעשות גם cold calling, ופשוט לעשות הכל לבד, ולא לעשות יומיים שלושה, לעשות תקופה. ככה אתה באמת מבין הכי טוב, ואתה נתקל בהכי הרבה דברים ועניינים, וגם אחר כך אם אתה רוצה באמת לקחת VA, אז אתה יודע על מה מדובר, ואתה יודע מה הדגשים שאתה צריך ללמד ולעשות. מאוד מאוד חשוב סבלנות ואורך רוח, אני חושב שזה עד היום אני מוצא את עצמי, בקצת עליות ומורדות, זה, אתה סוגר עסקה, שאתה מוכר אותה, אז כשאתה סוגר איזה קונטרקט, אז אתה ככה שמח כמובן, וזה קצת אפליפטינג, וכשאתה מוכר אותו, אז בכלל אחלה, אבל גם יש לפעמים שבועיים, שלוש, שפתאום כלום לא קורה, אתה עושה, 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 ולא תופס את האנשים, ולא עונים, אז קל מאוד גם להיכנס לדאון, אז באמת,
זה עסק שמצריך הרבה סבלנות, הרבה אורך רוח, וגם את הרגעים הקשים האלה לדעת לעבור. זה חשוב שיש סביבה תומכת, אם זה מנטור, אם זה חברים קרובים או כאלה שאתה איתם בתחום, ומאוד להתנסות במערכות, יש הרבה מערכות, אז אני מאוד בעד להתנסות ולשאול, ומה הקולגות ממליצים, דברים כמו המשתנים, הפלטפורמות, זה גם משהו חשוב. חוק המספרים הגדולים כמובן פה הוא סופר קריטי בעסק הזה, כמה שיותר באמת סמסים, טלפונים, אתה מגדיל את הסיכויים שלך. אני חושב גם חשוב לא להתפשר, יש אולי את הלחץ בהתחלה לנסות ולסגור עסקה, לא להתפשר על, על עסקה, אני חושב ש... זאת אומרת, מבחינת המספרים שלה, אם זה לא בדיוק מה שחשבתם, אז, אז לא ללכת ובאמת להגיד, טוב, נו, נמתח חוצת ו... וניקח אותה, כי זה רק יעשה רע, בזבזו את זמנכם, וכנראה בסוף גם לא תצליחו למכור, או ברווח חפשי, ורק תלצו לצאת ממנה ולבאס את עצמכם את המוכר. זהו, ודבר אחרון באמת זה הכל סביב כל הזמן להתפתח וללמוד, ויש כל כך הרבה ופודקאסטים וללמוד creative financing, ואיך למכור ב-MLS, ופליפים, וסאבטו, זה כל דבר כזה שזה רק עכשיו, זה עולם ומלואו, גם אני עדיין יש לי הרבה מה ללמוד בדברים האלה. זהו, ופשוט פשוט להמשיך כל הזמן לעשות ולעשות ולעשות. זה מה שזה דורש. מדהים, מדהים. אני חושב שמה שבאמת מעניין הרבה אנשים, כמה עלה לך להקים את העסק הזה? כי בסופו של דבר אתה הקמת עסק מגראונד אפ, אתה באת בכלל מעולם אחר, נכון. חנות, שטיחים, ריטל, עסק שהוא מאוד שברירי במקרה כמו קורונה. לדוגמה, אנשים לא יוצאים מהבית, פחות חושבים על לקנות שטיח מאשר, אתה יודע, פתאום, לא יודע, מישהו מפוטר, יותר יחשוב על לקנות אוכל מאשר, לדוגמה, מותרות. כן. והקמת עסק חדש, ואנחנו יודעים שהקמת עסק יש לה עלות. אז דבר ראשון, כמה העלות שלך הייתה להקים עסק לעומת, למשל, הקמה של החנות שהקמת בזמנו, איך אתה יכול להשוות בין העלויות? מה פוטנציאל ההכנסות שלך שהצלחת לייצר באמת באותם 12 עסקאות? ואתה יודע, תמיד כיף לשמוע את העסקה שהייתה לך הכי מעניינת והכי טובה. האמת שזו שאלה מעולה, אני אגיד לך גם למה, כי קודם כל מבחינת העלויות, ההקמה הן זניחות, הן כמעט לא קיימות. זה, בקטע הזה העסק הזה הוא מדהים. אני, יש לי הוצאה חודשית, שהיא טיפה הלכה וגדלה, אבל עד היום אני מאוד מאוד רזה. אני מדבר איתכם על הוצאות של בין 1,000 ל-2,000 דולר בחודש, כן. והעסקה הממוצעת שלי עוד פעם, בגלל שאולי חצי בערך היו ב-JV, אז 50% מהרווח הולך לך, אבל בסוף, בסוף עדיין הממוצע שלי עומד על, נדמה לי, משהו בין 7,000 ל-8,000 דולר. אז אתם יודעים, אז תעשו את החישוב שבעיקרון אתה מביא איזה 15,000 דולר בחודש, ועלה לי 1,500, 2,000. מטורף, מטורף. אז כן, עכשיו למה אני אומר שזה נקודה טובה מה שאתה אומר? כי אני נתקלתי בכבר כמה וכמה חבר'ה, שלעניות דעתי, אני לא יודע, גם כל אחד והיכולות שלו, אולי זה שונה, כל אחד, הסקילס שיש לו, הטולבוקס שיש לו, אבל אני שמעתי על אנשים שבאמת יחסית מהר מאוד מוציאים ומביאים acquisition manager ו-VA וטקסטר, ויודעים, אני במשך חודשים הכל עשיתי לבד. אז אני לא יודע, אולי זה יכולת שלי, באמת להיות מיינדד לזה, ויכולת של הפולו-אפים גבוהה, והכל מאוד אני מסודר, אז אני לא יודע, אבל אני חושב שהרבה אנשים מאוד מגזימים, לא יודע, בהוצאות שלהם, כי בסוף, אני סתם אתכם דוגמה, אני עכשיו שולח 1,500 טקסטים ביום, או 1,000 טקסטים ביום, אז גם אם 20% עושים לי ריספונס, אז נגיד זה
250-300 שמגיבים, אבל אתה בצ'יק רץ על כל הרשימה, ואתה רואה שכולם אומרים לך, no, fuck you, תסלחו לי, או כל מיני כאלה דברים, ובסוף יש שם אז אולי באמת 20 שאומרים לך, אוקיי, אני מוכן לשמוע, אוקיי, או זורקים לך איזה מחיר, או כן, מה אתה מציע, אז ה-20 האלה, אתה עכשיו, אוקיי, כותב להם מהר טקסט, או מנסה להתקשר אליהם, 90% מהם לצערי לא עונים, אז אתה תוך חצי שעה, גג שעה, חיסלת את הסיפור. למה בשביל זה עכשיו צריך להביא בן אדם בשמונה שעות שיעבוד ביום? ככה אני רואה את הדברים. אז כן, אם אתה עושה cold calling, זה סיפור אחר, אז תשים מישהו שעושה את זה, אבל כל הטקסטים, כל הזה, אני עד היום הרבה עושה לבד. עכשיו גם, אני מתנסה ולקח לפעמים חברה פה, לפעמים לקולד קולר, אז אמרתי, צריך להתנסות, אבל אני מאוד רזה בהוצאות שלי. אני עכשיו אגב קופץ קפיצה משמעותית, אני הולך החל מהראשון ביוני, עוד קצת פחות משבועיים, פעם ראשונה להתחיל עם קמפיינים PPC, חברה שבנתה לי לנדינג פייג' ומתחיל לעשות PPC בגוגל, שזה כבר אופרה אחרת, זה גם מקפיץ לי את העלויות פי 3-4 בחודש, אבל אני מסתכל על זה כערוץ שיווקי כמו P&L כזה עצמאי, שהוא יעלה ככה, ואני מצפה שהוא יביא, מקווה לפחות עסקה או יותר, לפחות אחת בחודש, אז אני מסתכל על זה כערוץ נפרד, עם העלויות שלו וההכנסות שלו, אבל זהו, אבל עד היום, עד עכשיו, כאילו הייתי באמת מאוד, מאוד רזה. אז איך המבנה הארגוני שלך היום, ועל מה הולכות ההוצאות למעשה כיום, $1,000-$2,000? אז היום אני, אחרי שכבר ניסיתי כמה וכמה פעמים VA'ים כאלה, וגם כל פעם שהיה לי, אז האמת, רובם תמיד היה או 4 שעות ביום, או 5-6 שעות ביום, לא הצלחתי לצערי למלא ממש משרה של 8 שעות ל-VA, אז כל פעם עשיתי תחלופות, וגם לא תמיד הייתי מרוצה ממש אחרי זה חודש, אז כרגע למשל, בחודש האחרון היה לי חודש שבכלל לקחתי איזה חברה, שהיא עושה גם cold calling וגם מתקשרת לכאלה שגיבו לי על הטקסטים, אבל גם עושה cold calling, אז הם עולים לי נגיד $1,000 בחודש. חוץ מזה, יש לי את כל הפלטפורמות שאתה משלם להם את העלויות החודשיות, אבל זה בקטנה, לא זוכר, זה אולי, לא יודע מה, $200 או משהו כזה, 300, וכמובן הסקיפ טרייסינג והטקסטים. אז כמובן תלוי בכמה, אבל אם אתה מוציא אלף ביום בממוצע, או 1,500, אז עלות הקמפיינים, הטקסטים, אז הכל מצטבר ביחד, כמו שאמרתי, זה מגיע בסוף באזור ה-1,500-2,000, אם הייתי עם VA, אז היה 1,500, עכשיו עם החברה הזאת, אז שהיא רק היא 1,000, אז נגיד זה 2,000, אז זה בעצם מה ש... יפה. ואיך נראה הסדר יום שלך היום? כמה שעות אתה מקדיש לזה? איזה שעות אתה עובד? יש לי שעות יותר שאני, בגלל שאני עדיין קצת עם השטיחים לקראת סגירה של העסק והכל, אבל קצת עדיין מתעסק, אז בבוקר אני יותר עוסק בזה, ואז בעצם מסביבות הצהריים, אפשר לומר בדרך כלל מסביבות 1-2, אני מתחיל לעסוק ממש כל כולי בהולסלינג, יש כל מיני קמפיינים שאני צריך להכין, רשימות, סקיפ טרייסינג לפעמים, אז כל הדברים האלה לוקחים לי ככה את השעתיים, שלוש, ולפעמים אני גם צריך, יש לי זה מהיום הקודם, כמה שנגיד עם 2, 3, 4, שאני צריך לחזור להם עם הצעות מחיר, אז אני עושה את האנליסיס, את כל ה... דו דיליג'נס, את הקומפים, את הכל, מכין את הצעה שאני רוצה, לקראת שיחה איתם, רושם את כל ההערות והכל, אז זה גם לוקח קצת זמן, לפעמים זה, אתה יודע, אתה יכול להשקיע איזה 10 דקות, רבע שעה, לפני שאני ככה סוגר את כל ההצעה, אז זהו, ואז דבר הבא, אני באמת מתחיל לענות, אז ב4:30 שלנו, מתחילים הקמפיינים לצאת, שזה 8:30 בבוקר שלהם, ואז אני מתחיל על זה ככה, להסתכל מי עונה, מה עונה, מנסה להגיב, לשלוח מיד טקסט חזרה, להתקשר, זהו בגדול.
אז כרגע אתה עומד על כ... יש לי גם פה ושם עסקות של סלר פייננס שאני, אז זה קצת אחרת, גם כאן איזה אקסל מיוחד שאני בונה, וגם לוקח טיפה אחרי קצת מחשבה. אז כיום אתה עומד על בערך 2-3 עסקאות בחודש, העסקה הכי גבוהה הייתה באזור ה-15,000 לפני הג'וינט ונצ'ר, לפני החלוקה עם... הייתה לי עסקה אחת, היה לי, הכי טוב, היה לי באמת בחור אחד, ששתי, היה לו שני נכסים, והם שניהם גם מכרתי תוך שבוע את שניהם, שזה היה מדהים, וגם בשניהם עשיתי אחד, הרווחתי 14,000 דולר אליי, ואחד אחר 9,000 דולר. אז זה היה ככה באמת כיף, איזה 25,000 דולר יצא לי, או כמעט משהו כזה, וכן, בשבוע, זה היה מדהים. רק מראה אבל כמה קשר עם אנשים. הרבה רוח גבית. מה? רק מראה כמה קשר עם אנשים הוא הדבר הכי חשוב. יש אנשים שיש להם הרבה נכסים, תהיה איתם בקשר טוב, תדע לייצר את השיחה. בסוף מבן אדם אחד אפשר גם לעשות הרבה מאוד עסקאות, וגם לעתיד, אנשים שוכחים. על כל הכבוד, ליאור. מדהים, מדהים, מדהים. אלוף, אלוף אמיתי, התרגשנו מאוד לקבל ממך את המייל. אנחנו יודעים שאתה צריך ללכת לחתונה. אם יש באמת פה איזו שאלה אחת או שתיים, ככה מהר מהקהל, לפני שאנחנו משחררים אותך, בוא נראה מישהו פה יקפוץ. כל הכבוד, ליאור. תודה רבה. מדהים, מדהים, איזה כיף. אגב, עצה קטנה, ביום מן הימים, אני מניח שמי שיעסוק בזה אחרי תקופה, גם ירצה קצת לעשות מתישהו PPC, ויהיה לו איזה אתר או משהו. אחרי שאתם סוגרים עסקה עם מוכר שמכרתם לו והכל, אני, תשלחו לו, אני נוצאתי איזה אפליקציה מדליקה להלאה, ואני שולח להם עכשיו כל פעם מיד אחרי שהכל נגמר, וקיבלו את הכסף והכל טוב, שיעשו בעצם טסטימוניאל כזה. כן, כי אחר כך ביום מן הימים זה יהיה לכם הדבר אחד הכי חשובים באתר, לשים טסטימוניאלס כמה שיותר מסלרים מרוצים שעזרתם להם למכור את הנכס. אז זה ככה טיפ קטן. מדהים. כשזה עוד טרי והם עכשיו וקיבלו את הכסף, יהיה יותר קל לבקש את זה מהם. איזה יופי, איזה יופי. מדהים, מדהים, מדהים. אוקיי, שמע, נתת לנו הרבה מאוד תובנות. הבטחת לנו באמת, לפני זה דיברת איתי, שיש לך באמת תובנות מעניינות. מדהים לראות את העסק שלך. אני זוכר שהצטרפת אלינו באמת... אתה יודע, לא ידעת איך זה ילך ומה זה ילך, ואתה בא מתחום אחר לגמרי, ובאמת חיפשת איזשהו דרך החוצה לעולם חדש, וממש היה מרגש לקבל ממך את המייל שהעסק עובד, ועלויות תפעול נמוכות יחסית לכל עסק סטנדרטי שצריך לבוא ולקנות חנות, ולשפץ, ולהביא עובדים וכולי, ושאתה מצליח לתפעל את כל הדבר הזה, באמת, זאת אומרת, השמיים הם הגבול. ברגע שבאמת כן תגיע למצב שתרצה לקחת אפילו עובד אחד, זה מדהים שכל זה אתה מצליח לעשות בעצמך. זה פשוט יכולות פנומנליות. ממש מדהים, היה גם כיף להיפגש איתך בארץ, ועכשיו גל טס לארץ, אז תוכל גם, אתה יודע, להיפגש איתו. וזהו, וכיף שאתה בוגר שלנו. אז אנחנו נשחרר אותך לחתונה. אוהבים לך, ליאור, אוהבים אותך. אוהבים אותך, בן אדם באמת מאוד מאוד מיוחד. באהבה, באהבה גדולה, ובאמת מגיע לכם, ובגלל זה היה חשוב לי גם לשתף אתכם אז עם המייל, כי הרגשתי ממש, אתם יודעים שאתם חלק מן הסתם, חלק מאוד ראוי, חשוב ונכבד מההצלחה שלי. אז באמת, המון המון תודה. אנחנו פה בשבילך על הנצח, הקבוצה הסגורה. לתמיד, ותמיד אתה מוזמן לבוא איתנו לפגישות, אונליין, פיזיות, הכל. אתה יודע, אנחנו כבר משפחה. תודה רבה. פשוט, פשוט מדהים. כיף שעלית. אז אנחנו, תודה, אתה מוזמן להישאר כל עוד עד שאתה הולך לחופה, מן הסתם. ביי, חבר'ה. תודה, ליאור, תהנה. תודה, תודה, ליאור, תהנה. תהנה בחופה. יאללה. וזהו, עכשיו יש לנו את עידן, ובאמת זה לא וובינר שאנחנו באים למכור לכם איזשהו משהו, אבל הבטחנו בפרסום שיהיה קוד קופון, אז באמת מי שיפנה אלינו ורצה להצטרף, והוא פה, הקוד הקופון זה וובינר, שיש לכם $500 הנחה, ומי שישאר עד הסוף, אנחנו עושים גם הגרלה $1,000 הנחה. אז זה הדבר היחיד של המחירה שאנחנו אומרים לכם פה.
פשוט למי שטרח ועלה בערב יום חמישי, אנחנו יודעים שיום חמישי זה ערב שהרבה יוצאים ומבלים, ובגלל זה גם המסלול שלנו בימי רביעי, עשינו ממש סקר, יום רביעי זה יום ניטרלי כזה, ויש לנו פה את עידן, עידן גר בפורטוגל בדרך כלל, עכשיו הוא נמצא בביקור בארץ, עשה טיול חברה בסיני, עם ברק, שותף שהוא הכיר למעשה במסלול שלנו, במסלול שלנו אנחנו בונים את המסלול בצורה כזאת שבאמת ליצור שותפויות, כי זה עסק מורכב, אחד מוצא את הקונים, אחד מוצא את המוכרים, ברק לדוגמה כבר עבד במילווקי, נכון? עוד מעט עידן יספר לנו, כבר היה לו אופרציה, עידן יותר בא בתחום הטכנולוגי, נכון? וכולי, יותר קל לו לבוא ולתפעל לא בדיוק תוכנות השונות וכולי, אז תמיד יש לנו גם חבר'ה הרבה פעמים שנמצאים נגיד בארצות הברית באיזשהו מקום, והם נגיד יותר הבוץ און דה גראונד, והם נגיד לא חזקים בטכנולוגיה, אז הם מתחברים עם מישהו נגיד בארץ שיותר חזק בטכנולוגיה, אז מישהו, ומישהו נגיד יותר קל לו לבוא לנהל עובדים, את ה-Virtual Assistant, מה שנקרא, את העובדים הווירטואליים. אז אלה נידן, כיף שאתה פה איתנו, חזרת בסיני, איך היה בסיני? בטיול חברה. אחלה סיני. היה כיף? כיף גדול. מה, יש עדיין תמיד צגויאבה? האמת שלא, לא ראיתי. לא, זה... צגויאבה ומיץ מנגו היה, זה סטארט-אפ לבוא ולהביא את זה לישראל. יש לי כבר בארץ. כן, זהו, אני זוכר שאחר כך באמת הביאו, אמרתי, וואה, תפסו לי את הרעיון, אבל אתה יודע, צריך לעשות מעבר לרק לחשוב על רעיון, צריך באמת לקפוץ למים ולעשות את זה. כן. אבל מה שכן, מה שנורא מצחיק, זה שזה פעם ראשונה, פעם, אני וברק נפגשנו פעם ראשונה לפני שבוע בחיים האמיתיים. אנחנו שותפים כבר חצי שנה מאז שהתחלנו את הקורס בדצמבר, ונפגשנו רק עכשיו. מדהים. וישר ירדנו לסיני עם הבנות זוג, עם התינוקת. איזה כיף. כיף גדול. זה רק מראה שבעולם הווירטואלי באמת היתרון, שהקורונה דחפה אותנו 5-6 שנים קדימה לכל הנושא של מי ידע מה זה בכלל זום לפני זה. אז באמת עולים ונפגשים ולומדים ביחד ומכירים, ובסופו של דבר סוגרים את העניין במפגש פיזי, או בטיול, או בכנס, או בבירה שעכשיו גל מגיע ואני הגעתי, אבל אפשר לבנות כל כך הרבה דברים באמת באונליין, ואני גם יודע שאני הייתי בדרך לישראל, עברתי בדרך באירופה, וחזרתי דרך אירופה, ואנחנו נוסעים ומטיילים, וגם עובדים וכולי, וממשיכים לטפל את הכל, וגל עכשיו נוסע לישראל, והוא לא עוצר את העסק שלו, אז מה שבאמת מדהים בעסק הזה, שצריך לפטופ בסופו של דבר, אתה צריך לפטופ, ואפשר להמשיך לטפל את העסק הזה. אז בוא באמת תספר לנו על כל מה שעברתם, בכלל מה הביא אתכם למסלול, מה הביא אותך מראש, איך הייתה היכרות עם ברק, איך באמת הכרתם תוך כדי מסלול, ואנחנו יודעים תוך כדי, באמת בקבוצה שלנו, על עסקאות ממש מדהימות שעשיתם, אז בוא ככה תספר לנו. אוקיי, אז כמו שליאור אמר, אני דן, אני בן 31, אני גר בפורטוגל. אני לתחום הנדלן הגעתי כזה חצי במקרה, הייתי כל החיים שלי עבדתי במסעדות, ניהלתי, עבדתי שנים במסעדות, עד שהגיע הקורונה וקצת טרפה את הקלפים וזה שינתה את העתיד ושינתה את הכיוון של לפתוח איזה מסעדה והתחלתי לחקור כל מיני כיוונים ואז התחלתי לעשות נדלן בארץ, עשיתי איזה עסקה ואז אחרי קצת מחקר והבנה שעם הכסף שנשאר לי אני לא כל כך יכול להמשיך לעבוד בארץ אז נכנסתי לשוק בארצות הברית והתחלתי להשקיע במילווקי אז ככה עשיתי עשיתי איזה כמה עסקאות במילווקי, ולאט לאט התחלתי מתוך העבודה שם, התחלתי להיחשף לתחום של ההולסלינג, תחום שמאוד סקרן אותי. אז התחלתי לחקור ונחשפתי לגל שמוקלר, לקורס של נדלן ולעניין, ונרשמתי לקורס. ואז ככה, אחרי שנרשמתי לקורס, התחלנו, גם אני וגם ברק בנפרד, לעבור על הקורסים הקודמים, על הווידאוים, כי אם אתם תרשמו, אז יפתחו לכם הקורסים של המחזורים הקודמים. בעצם אתם רשמים, אתם כבר יכולים לעשות את הקורס עוד לפני שהקורס התחיל. אז גם ברק וגם אני התחלנו, היינו מאוד רעבים. ואז במקרה היה איזה מפגש זום של המחזורים הקודמים, ששנינו הצטרפנו אליו, וברק הציג את עצמו, ואמר, אני עובד במילווקי, אני מתחיל את הקורס עכשיו, ואני אשמח לעזור למי שצריך. ואני בדיוק היה לי איזה בעיה עם קבלן במילווקי, באיזה שיפוץ שעשיתי. אז ישר הרמתי עליו טלטול, וככה התחלנו לדבר, ואמרנו, טוב, אולי ככה נאחד כוחות בקורס, לחסוך קצת עלויות של שיווק.
זה קצת כבד בהתחלה להוציא 1,000, 2,000, 2,500 דולר בחודש על שיווק. אז אמרנו, טוב, נאחד כוחות. וככה התחלנו. אז ככה התחלנו את הקורס, והתחלנו לעבוד, וככה צעד צעד, לאט לאט. התחלנו לשלוח אס-אמסים, התחלנו לעשות קולד קול. כמו שליאור אמר קודם, עבודה סיזיפית ולא קלה. כן, הרבה תגובות שליליות, צריך הרבה סבלנות, הרבה אורך רוח. אבל בתוך כל הערמת, תסלחו לי חרה, יש פנינים. אז אחרי חודש, חודשיים בערך מאז שהתחלנו את הקמפיינים שלנו, של ה-SMS, אז פתאום שלחנו איזה SMS למוכרת, שלום, האם את מעוניינת לקבל הצעה לנכס שלך ב-1-2-3 מיינסטריט? ואנחנו מקבלים הודעה, כן. יש לי כרגע הצעה לבית של 116,000, אם אתם רוצים להציע יותר מזה, בבקשה, זה כרגע הצעה נמצאת אצל עורך דין שלי, אז בבקשה תציעו מהר. אז אנחנו מתחילים לחקור, כמו שגל לימד אותנו, כמו שמי שילמד בקורס ילמד, נכנסים לזילו, היד 2 של האמריקאים, ושם יש את האלגוריתם שאומר כמה הנכס שווה, אז אנחנו ככה בדיקה ראשונית רואים שהנכס שווה 200,000 פחות או יותר, והיא רוצה 117, 118,000 נגיד. אנחנו ישר נדלקת לנו הנורה, אנחנו מתקשרים וסוגרים את החוזה מהר מהר מהר. זה היה נכס קצת מורכב, הבן שלה היה גר שם באחת, זה דופלקס, כלומר שתי יחידות, באחת מהיחידות גר הבן שלה, שהיה לו בעיה של שיבוש בסמים, בו היה גרנד כפייתי, וניהל משם גראז' לא חוקי. בקיצור, כיף גדול, אבל היחידה בקומה השנייה הייתה משופצת וחדשה. אחרי שיחות מרובות עם גל והשותף שלי ברק, החלטנו לקנות את הנכס בעצמנו ולא למכור אותו, כי אנחנו, יש לנו כבר אופרציה במילווקי, וזה היה נכון לנו לעסק, ועכשיו אנחנו באמצע השיפוץ, ומתכננים או למכור אותו בסופו של דבר, בסביבה 250 אלף דולר, או לעשות ריפייננס ולהוציא את כל או רוב הכסף שלנו חזרה. כמה השיפוט שלכם יהיה עידן? סביבה 45, כלומר אנחנו נהיה עול-אין של 165. בטח יהיה איזה בלטם או שתיים, אולי 167. וזאת הייתה העסקה הראשונה שלנו. משם יצרנו עוד קשר עם עוד איזה מוכר, שברק שלקח על עצמו את ה-lead generation, עשה איתו פולו-אפים במשך חודשיים, עד שהצלחנו סוף סוף לשכנע אותו ואת אח שלו למכור, והחתמנו על חוזה. ואז התקשנו קצת במחירה, אז עשינו, כמו שליאור אמר, joint venture, JV, הצטבטנו לאיזה הולסלר מקומי שעזר לנו לשווק את העסקאות, אז הרווחנו קצת פחות. הבעל דירה הזה רצה למכור שני נכסים, אז נכס אחד מכרנו ברווח של 16,000 דולר, ואת הנכס השני ברווח של 8,000 דולר. יפה מאוד. וכן, ועכשיו אנחנו בעסקה שלישית, אמנם עוד לא הגיעה לשולחן הסגירה, עוד לא נחתמה, אבל כבר יש לנו מוכר שחתום על חוזה וקונה שכבר העביר את דמי רצינות, את ה-earnest money. אז אני ממש צופה שהמוכר הזה ייכנס, שזה במקרה, שהקונה הזה יקנף, ובמקרה זה גם הקבלן שלנו, אז אין לי ספק שזה יקרה. ובעסקה הזאת אנחנו צפויים להרוויח 10,000 דולר. מדהים. וזהו, והזרועות נטויה, אנחנו עכשיו סוף סוף מקבלים כסף חזרה מהעסק, אחרי שהשקענו, אמנם זה לא, זה באמת לא המון כמו שאמרתם להקים עסק, נגיד אני שבא ממסעדות כדי לבוא ולקחת מסעדה ולהדליק את האור כדי שהמסעדה תפעל, אתה צריך להשקיע מאות אלפי שקלים, ואז אחרי זה בשביל התזרים, אנשים תמיד שוכחים את זה, כשהם מסתכלים על הולסלינג, אז אומרים, טוב, נשקיע 3 שעות, קצת אס-אמסים, בסוף, בשביל הקמה של עסק, מי שבאמת מסתכל על זה כעסק, זה באמת השקעה שולית, במיוחד, אני תמיד משווה את זה למסעדות, כי לא שאני מבין במסעדות יותר מדי, אבל כשמסתכלים על עסק, כן, ומסתכלים על ה-ROI שהוא נותן, זה באמת מטורף, כי מי שקצת תסתכל על, שומע את המספרים של ליאור, ועכשיו של עידן, זה יכול לתת לך גם פי 10 על מה שאתה משקיע, שזה באמת מדהים להסתכל על זה כך. כן. ראינו שבאמת ליאור אמר שהוא הוציא 40,000 שקלים, זה במייל שהוא שלח לנו, ועשה כבר כמה 12 עסקאות בממוצע של 7,500 דולר לעסקה,
אז אנחנו מדברים כבר על סכומים קרוב לכבר 100,000 דולר הכנסות, שזה מדהים. אני יודע מחברים שלי פה בניו יורק שיש להם מסעדות, שגם הקורונה טרפה להם את הקלפים מן הסתם. אני מדבר עם חבר, הוא אומר לי לבוא ולהקים מסעדה חדשה, זה 300,000-400,000 דולר, ואתה צריך עובדים וכולי, כאילו זה ניו יורק. אני בטוח שבישראל המספרים בטח שונים, אבל צריך לקחת את המקום. אתה משקיע הרבה גם כסף בתוך מקום שהוא לא שלך, כי הרבה פעמים אתה סוחר את המקום, ואתה צריך לעצב את כולו בסגנון של המסעדה שלך, אתה בא מהתחום הזה, אתה בטח יודע יותר טוב ממני. אבל יש לך הרבה מאוד כסף שאתה משקיף בפנים, ומסעדה באיזשהו מקום זה hit or miss כזה. זאת אומרת, אתה לוקח הרבה מאוד סיכון. אם אתה באמת הופך לאיזה רשת, איזה מסעדה מאוד מצליחה, אתה יכול לעשות כסף מעולה, אבל אם בסופו של דבר זה לא הולך, שמת הרבה מאוד כסף שם, צריך לקחת הרבה מאוד עובדים, לא יודע, 20 עובדים, מה הממוצע של מספר עובדים למסעדה? תלוי מאוד במסעדה, אבל מה שאני חושב שחשוב בהבדל בין עסק של הולסל למשל למסעדה, זה שבעסק של מסעדה התזרים הוא מאוד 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 בעייתי וגומר לך את העסק. והולסל, כמו שליאור אומר, אמנם ברק ואני קצת פחות רזים בהוצאות שלנו, כי אנחנו הבאנו כבר, יש לנו שני וירטואל אסיסטנס שעובדים איתנו, במשרה וחצי, נגיד משרה ושליש, אז יש לנו הוצאות קצת יותר גדולות מברק, אנחנו מוציאים סביב $2,500-$3,000 בחודש, אבל זה לא משהו שכמה עסקאות שסגרנו עד עכשיו לא הצליחו לסגור, וכבר הצלחנו למשוך קצת כסף הביתה, ואנחנו ממשיכים להשקיע עכשיו את כל הכסף שאנחנו מרוויחים חזרה לתוך העסק כדי לגדול ולהתפתח, ואני ממש רואה איך אנחנו עושים את זה, וגל גם ממשיך לתמוך בנו אחרי הקורס במהלכים האלה, ומאוד מאוד מוערך את העזרה והידע והרצינות והנתינה, גם של גל וגם של ליאור. אז מה הדי-איי שלכם היום עושים למעשה? אז יש לנו... איך המבנה שלכם היום? אז יש לנו בחורה שעושה לנו cold calling 4 שעות ביום, cold calling, כלומר היא מתקשרת לבעלי נכסים, שיש לנו איזה סיבה לחשוב שהם רוצים למכור את הנכס, אז היא מתקשרת אליהם לשאול אותם אם הם רוצים למכור את הנכס. וכמו שהצגתי, אז לפעמים נתקלים לא מעט בבעלי נכסים שבאמת רוצים למכור את הנכס, ובאמת מוכנים למכור אותו מתחת למחיר שוק, כל אחד בסיבה שלו. ויש לנו עוד בחור שעונה לנו על ה-SMS'ים ועושה פולו-אופים. אז יש לנו הרבה לידים שנכנסים לפייפליין, ואז פשוט מצאנו את עצמנו ברק ואני במצב שהיינו מנסים כל יום, יום, יום להתקשר אליהם. באמריקאים, מאוד לא אוהבים לענות לטלפון, אז מוצאים את עצמנו כל פעם, נכנסים לליד, עושים קצת מחקר כדי לתת לו הצעה רצינית, כי כבר הוא עבר איזה qualification, אנחנו יודעים שהוא רוצה למכור, אז אנחנו בודקים, עושים קצת מחקר כדי לתת לו הצעה רצינית, מתקשרים, הוא לא עונה. אז מוצאים את עצמנו שעות ביום מתקשרים לאנשים, ועונה לנו בן אדם, עונים לנו 2. אז העדפנו שה-VA שלנו יעזור לנו בדבר הזה, ויקבע לנו פגישות. ובינתיים זה היה החלטה מאוד מאוד חכמה. יפה, אז מה באמת התובנות? וכן, וגם כמו שגל אמר ואתם אמרתם, אז גם כשהיינו בסיני, אז העסק שלנו המשיך לעבוד, המשכנו לייצר לידים. באתי להגיד בדיוק את זה. כמובן שלא הכל חלק, אז ה-VA שלנו לא הרגיש טוב ונרדם באמצע משמרת, יש בעיות וזה לא חלק וזה עבודה קשה, וממש צריך לתת, להקיז דם וזהה כדי להצליח, כי זה לא עסק קל. ומן הסתם שלא כולם מצליחים, אבל מי שרוצה להצליח, אז אני באמת חושב שהקורס הזה זה הכיוון הנכון לבחור בו. כאילו יש עוד הרבה קורסים בשוק, ויתרון מאוד גדול שאתם נותנים, לעומת אני יודע שאחרים נותנים, זה שהקורסים מועברים בלייב, ולא בווידאוים מוקלטים, כי זה, כמו שליאור אמר, הכל משתנה בזמן אמת. יש המון רגולציות חדשות, פתאום אתה לא יכול לשלוח אס-אמסים עם מילים כאלה, פתאום הממשק הזה חוסם אותך, ופתאום... וגל מאוד חשוב לו שהדברים יהיו עדכניים למה שקורה בשוק עכשיו בעצם. שאני יודע, אני לא מכיר את כל הקורסים מן הסתם, אבל אני יודע, בחנתי כמה קורסים, וזה משהו שמצאתי שהוא ייחודי. זה באמת הסיבה שאנחנו עושים את זה בלייב, ובאמת אפשר לראות עם כל ההקלטות של כל המסלולים הקודמים, ש-50-60% מהמסלול שונה ממסלול למסלול, באמת בגלל שכל הזמן העסק הזה משתנה.
ובאמת בעסק של גל, כל פעם יש עובדים חדשים ופתאום הריביות עולות, אז מה עכשיו, איך עכשיו משיגים את הנכסים, ושוק משתנה משוק של מוכרים לשוק של קונים, ומתחילים להביא עסקאות מסורסים נוספים, והרבה מאוד דברים, שגל מן הסתם עוד מעט גם יספר על כל הדברים האלה, אבל הנקודה שבאמת נגעת בה, שלעומת נגיד מסעדה, שלרוב המנהל וכולי, אולי בסדר גודל מסוים, אתה כבר לא חייב כל היום להיות שם, אבל אני יודע שאני הייתי בארץ, הלכתי לאכול סביח אצל עובד, ומי היה שם? עובד. ואני אומר, הבן אדם מוכר, אתה יודע, מתקתק אלפי סביחים כבר, לא יודע, זה 30 שנה, והתחלתי לשאול אותו, איפה הוא טייל בזמן האחרון, איפה הוא עשה? הוא אומר, אני לא זז מפה. אוקיי, הוא כל יום 15 שעות שם, שם סביך, אתה יודע, באמת, אוהב אותך אהובה, אתה מצחיק, אתה נהדר, אוכל מאוד טעים, אבל אני אגיד לך את האמת, לי נגיד זה לא מתאים, אני חושב שלנו, כל מי שבא ומצטרף לפורום, לנדלן וכו', מחפש את החופש הכלכלי בסופו של דבר, מחפש איזשהו עסק, שלמשל, הוא יכול לבוא ולקחת מטוס ולעבור לפורטוגל. שאני מניח שאתה מכיר מישהו שעשה את זה, שקוראים לו עידן, אז שם דוגמה, אז זה מדהים שברק נמצא בישראל, אתה נמצא בפורטוגל, אתם מתפעלים עסק מצליח, מרוויחים סכומים מאוד יפים, ובכלל עובדים במילווקי. אז מאוד חשוב להבין שזה אלמנט מאוד חשוב, מעבר לפוטנציאל רווחים. מבחינתי, גם אם נגיד, לא יודע, תהיה מסעדה שתרוויח כפול, אבל אני אהיה מקורקע כל היום להיות בתוך המסעדה, אני חושב הלייפסטייל, החיים, שאני חושב שרוב האנשים שבאמת נכנסים לנדלן, הרי בסופו של דבר נדלן זה כלי, גם המסלול שלנו נקרא הולסלינג כבסיס לחופש כלכלי, בסופו של דבר זה כלי שבסופו של דבר המטרה שלנו באמת להגיע לחופש כלכלי. אז אם גל באמת העלה את הסרטון שעשינו לוובינר מאמצע סקי, ואתה יודע, אנחנו היינו עכשיו באריזונה וכולי, ואנחנו ממשיכים לתפעל את מה שאנחנו עושים, אז המיקום הפיזי היום עם הטכנולוגיה, הופך לשולי באיזשהו מקום, והמפגשים נהיים יותר חברתיים. ראית, הטיול לסיני באמת גיבושון כזה, אחרי חצי שנה של היכרות. אז באמת מדהים לראות את זה. יש לך עוד תובנות באמת מהניסיון שלך, של איך שבאמת התחלת ומה שאתה רואה עכשיו, של הדגשים, של מה שנראה לך חשוב לבצע ברגע שבאמת עושים עסקאות כאלו? אני חושב ששני דברים בעיניי מאוד מאוד חשובים, זה קודם כל עשייה. יש משהו שכמוני, גם הרבה אנשים אחרים חולים בו, זה analysis paralysis, זה לקרוא ולקרוא ולקרוא ולחקור ולחקור ולחקור, ובסוף לא לעשות כלום. אז עשייה פה מאוד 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 חשובה, כי אם לא עושים ולא מרימים את הטלפון ולא מדברים אף אחד, אז שום דבר לא קורה. והזמן פשוט רץ, אז זה מאוד חשוב, וגם לעשות ולטעות זה הרבה יותר טוב מלא לעשות ולא לטעות. והתמדה, ההתחלה היא לא קלה, לוקח זמן עד שסוגרים עסקאות, מוציאים כסף, נתקלים בהרבה קשיים, בהרבה אתגרים, אבל אם מתמידים ואם עושים, אפשר להצליח. אני באמת באמת חושב שרוב האנשים שיעבדו ויתמידו, הם יצליחו. מדהים, אז באמת השמיים הם הגבול, ואני חושב שבאמת נגעת פה נקודה מאוד מעניינת, ובגלל זה גם המסלול שלנו בנוי בצורה של ליצור שותפויות, למה? כי באמת יש לרוב ארבעה סוגים של אנשים. אחד, רק מנתח, אתה יודע, אנליסט, כל היום בודק, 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 אנליסיס, פרליסיס, ופוחד לקפוץ למים, כי תמיד יכול להיות יותר טוב, רואים את זה גם בעולם הדייטינג. תמיד, רגע, רק רגע, בוא נעשה פה מיוט, רגע. כן, אז אתה יודע, אפשר תמיד לראות, ותמיד יש יותר טוב, ותמיד זה, ותמיד זה. מצד שני, יש את האלה שבאמת הולכים עד הסוף ומתפרעים, וכמו שהם עולים עד הסוף, בתקווה שהם גם לא יפלו עד למטה. ויש את האלה שיותר טובים באמת עם אנשים, אוקיי? נגיד, הם פחות טובים בניתוח, אבל מאוד טובים בחיבור, ובדיבור, ובקשרים, ולשמר קשרים, אוקיי? ויש גם את האלה שמאוד טובים בניהול, נגיד, של עובדים וכולי. אז באמת, ברגע שכמוך, למשל, אתה וברק התחברתם, אז באמת אתה רואה בחיבור הזה, זה כמו אין ויאנג כזה? זאת אומרת, יש דברים שאתם משלימים אחד את השני? אני ממש חושב שהשותפות הזאת, אנחנו מצליחים לעבוד מאוד טוב ביחד, ואנחנו מפרים אחד את השני ודוחפים אחד את השני לעבוד, ואני חושב שהתברכתי עם שותף יוצא דופן, הנה ברק בדיוק הצטרף, אז
והנה הוא. ברק, איזה כיף, איזה כיף שאתה פה. אנחנו כבר עוברים אליך, אני רק רוצה להגיד משהו אחרון. העסקה באמת שהראיתם של השווי שוק, 250 אלף דולר, וקנייה של 118 אלף דולר, אז באמת כל מי שקורא ושמע על BRRR, ושאל מה זה ואיך זה, והתחיל ללמוד, אז באמת, buy rehab rent refinance repeat, כלומר לקנות, לשפץ, להזכיר, להוציא את הכסף, ולחזור על זה. אז דבר ראשון, היתרון של מימון, שעל מימון לא משלמים 6% ברוקר פי, אוקיי, לרוב עלויות הרבה יותר נמוכות במחירה, וגם על חוב אין מס, כי אם עכשיו אתם קניתם ב-118 ומחרתם ב-250, יש מס מאוד גבוה, על חוב אין מס, אז זה באמת יתרון מאוד גדול בדבר הזה. עכשיו, במקרה שלכם, לדוגמה, אפילו בתור ישראלים, נגיד אמריקאי יכול להוציא חזרה loan to value, מה שנקרא של 70-80%, אפילו אם בתור ישראלים תוציאו 60-65%, אתם עם 150-160 אלף דולר חזרה לעסקאות הבאות, ואם שמתם פחות, שמתם 118 ונגיד שיפצתם ב-20, אתם מחזירים ממש את כל הכסף במקרה הזה, או כמעט את כל הכסף וכולי, תלוי כמה באמת ייקח לכם לשפץ. וזה באמת הסוד של איך לבוא ולהתגלגל וליצור עוד ועוד ועוד עסקאות. ואפשר לעשות את זה רק אם קונים מתחת למחיר שוק. כי אם הייתם קונים ב-250, הייתם מקבלים חזרה, לא יודע, 110, הכסף הולך ונגמר. אבל אם קונים באמת פחות ממחיר השוק, ואפשר להוציא חזרה את כל הכסף, ולפעמים גם יותר, ראינו עסקאות שיש עוד 20, 30, 40, וגם לפעמים 90 אלף דולר למגירה, לעסקה הבאה, ככה מתגלגלים ועושים עוד ועוד עסקאות. יפה. אז יש לנו פה את השותף שלך, ברק, איזה כיף שהצטרפת אלינו, בוא ברק, בוא תגיד שלום. שלום, מה נשמע? שלום, איך היה בסיני? וואי, מטורף, כמו שאתה רואה את הזקן והשיער שלי, אני עדיין בווייב בסיני. אתה נראה שזוף, איזה כיף. לגמרי. יפה, יפה, יפה. אז מה, איך היה גיבוש חברה? אמרתי, אני רוצה להגיש אפליקציה גם כן. יותר טוב מגוגל. אמרתי, פה בניו יורק לא מציעים לטיולים לסיני. כאילו שהייתי שכיר, אני כבר שנתיים לא שכיר, אבל כן, לא, מדהים, מדהים, איזה כיף, יפה. אז מה, איך היה החיבור? דיברתם גם על הנושא, או פשוט זרמתם עם עם הדגים ועם המיץ גויאבה? או שככה קצת יצא לכם לדבר על העסק? מה, בסיני? כן, עכשיו, בנסיעה, בעניינים, נפגשתם. עשינו, תשמע, אני ועידן דיברנו ימים ושעות על גבי שעות, עוד לפני שראינו אחד את השני, אומנם בזום, אבל לא נפגשנו פיזית במשך כמה חודשים, וכשהוא הגיע לארץ, יצא לנו להיפגש, ואז ירדנו לסיני ביחד, וכן, דיברנו ביזנס ודיברנו פלז'ר, ואיך אנחנו מתקדמים, ומה אנחנו עושים, ואיך אנחנו משפרים את העסק, וכן, אני וואלה, היו לי שותפויות בעבר, ואני חושב שיש לי שותף מדהים. מדהים. עידן סיפר לנו על העסקאות שבאמת עשיתם, באמת עבודה מדהימה, אנחנו כמובן גם עושים ורואים. אז אני רוצה לעשות פה מיוט. איך אתם רואים את העסק שלכם, נגיד, שנה קדימה, שנתיים, שלוש שנים קדימה, זאת אומרת, מה התוכניות שלכם? אנחנו יודעים שיש לכם כבר שתי VA, שתי עובדים וירטואליים, שלמעשה עושים את הקולד קולינג, מתקשרים וכו'. יש לכם איזשהו צפי, איזושהי תוכנית עסקית, לווליום, מספר עסקאות, שווקים, להתפתח, איך אתם רואים את העסק? כן, אז בגדול אנחנו היינו רוצים שיהיה proof of concept מאוד טוב, שאנחנו יודעים שאנחנו יכולים להוציא שניים, שלוש עסקאות אפילו בחודש, ובלי קשר, אם אנחנו מוצאים איזושהי עסקה שהמספרים שלה מתאימים לנו, אנחנו קונים אותה. עכשיו אנחנו, את העסקה שהזכרת מקודם, אנחנו עוד שנייה מסיימים את השיפוץ שלה, ואפשר למכור אותה באחלה סכומים, כרגע שבאמת נכסים פחות טובים משלנו במרקט, שנמכרים ב-250-260, ככה שיש שם אחלה רווח. ושוב, כמובן להתפתח לעוד שווקים, אנחנו כבר דיברנו על זה, ויש מצב שעוד חודש-חודשיים, אנחנו נפלוש לעוד איזשהו מרקט, וכן, עושים חייל, עושים עבודה טובה. מדהים. אז איך אתם למעשה בוחרים שוק חדש? זאת אומרת, התחלתם לדבר על איזשהו שוק נוסף? מה הקריטריונים שלכם? אז זהו, שלא נכנסנו לעובי הקורה, התחלנו לדבר קצת על פלורידה. איפה ספציפית בפלורידה? לא דיברנו יותר מדי, פשוט שזה יהיה קצת יותר רלוונטי,
אני מאמין שעוד חודש, חודשיים, אנחנו כבר ניכנס לזה יותר, של נבחר את השוק, נציג את האנשים, צוות, בוט, מטווחים, קבלנים, כל מה שצריך, וככה נכבוש עוד איזשהו שוק. מדהים. אז מה כיום החלוקת עבודה ביניכם? זאת אומרת, מה כל אחד אחראי בעסק? אז ככה, אז אני אחראי על האקוויזישן, הסגירה של הדילים, אני מדבר עם המוכרים, עושה להם פולו-אפים עד שהם מוכנים לזכור את העסקה או עד שהם אומרים לי די חלס. ועידן אחראי על מה שנקרא קשרי לקוחות שלנו, הוא מדבר עם קונים פוטנציאליים, הוא מדבר עם מתווכים, הוא מדבר עם כל מה שקשור לדיספוזישן. ואת הליד ג'נריישן אנחנו עושים ביחד, יחד עם ה-VAs שלנו, אנחנו עוקבים אחריהם, בוחנים אותם, משפרים אותם, מה אנחנו רוצים בעסק, איך אנחנו רוצים שהסקריפט שלהם יהיה, איפה אנחנו יכולים לחדד אותם. כן, בגדול זה. ולאט לאט אנחנו בונים סיסטם, זה אני חושב מהכיוון שאנחנו מכוונים אליו. זה הכי חשוב, שיהיה סיסטם מובנה, שאפשר לבוא ולעשות סקייל למעשה, לגדול ולגדול ולגדול. בדיוק. מדהים, מדהים. אז מה באמת הטכניקות שלך, כמה טיפים לסגירת עסקאות? עכשיו נכנסת מסע ומתן, איך אתה בא וסוגר את הדיל? וואו, זה ממש תלוי במצב המוכר. אם יש לך מוכר שהוא יותר מוטיבציוני או פחות מוטיבציוני, אבל בהתחלה אני מתחיל כהצעה של קש אופר. קודם כל אני מדבר עם הבן אדם, עובר על כל המידע שיש לי על הנכס, לבדוק שה-VA שלי נתן את כל המידע כמו שצריך, ואז אני מתקדם לצעד הבא, שזה לדבר עם כאילו, כביכול לתת את ההצעה שהיא קש. כמובן שההצעת קש היא נמוכה משמעותית מ-market value, אנחנו מחפשים את הנכסים שהם תחת מחיר השוק, ואם זה לא עובד, אנחנו מנסים להתקדם לכיוון subject to ו-owner finance, לעשות את זה טיפה יותר creativity, כן. מדהים, יפה. איזה דיל עד היום הכי אהבת, הכי התחברת אליו? וואלה, אולי אין בגלל שאני לא הכי הרבה זמן בשוק, אבל התחברתי לכל שוק, אני מרגיש שאני מדבר עם כל, סליחה, אני פשוט מדבר עם כל מוכר במשך שעות ובמשך חודשים, אני עושה להם פולו-אפים כל הזמן, איפשהו נוצר סוג של חיבור כזה, אז כל עסקה מבחינתי יש לה איזשהו... כל בייבי, אתה אוהב את כל הילדים אותו דבר. כן, כן, אבל חד משמעית העסקה שדוברה כאן קודם, עם הדופלקס שמצאנו, אני בטוח שפשוט הוא הרחיב על זה רבות. עסקה מאוד מיוחדת, כן. סיפור באמת מדהים. היא באמת אחלה עסקה שאנחנו עוד כבר כמה חודשים איתה, זה ממש מהחודש, מהשבוע, שבועיים הראשונים שלנו, עד עכשיו שאנחנו... אני זוכר, January 5 אני חושב, הטקסט שלכם, תאמין לי, אני עוקב זה, ג'ואן, נכון? כן, כן, נכון, ג'ואן. מכיר, מה אתם חושבים? עוקבים מקרוב. אז מה, מתכננים לטוס לאזור? זאת אומרת, מתי היה לכם... שבוע הבא, תעשים. אני הייתי בפברואר, ברק שבוע בנושא. איזה יופי, איזה יופי. יפה, יפה. אז אתם מגיעים לשטח ככה, להרים את המסך, לבוא ובאמת לראות. ומה מתכנן לנסיעה? פגישות עסקים, להרחיב את הבוטס, on the ground? יש איזה תוכנית? כל מה שאמרת, פלוס, פלוס, פלוס. אני הולך להיות שם חודש, מה שאני מתכנן שם. קודם כל, קיבלתי הצעה שהיא once in a lifetime, המתווך שלי הזמין אותי לשון אצלו. אמר לי, עזוב אותך Airbnb, עזוב אותך להזכיר, בוא תישן אצלי, אל תשלם לי שקל, רק תבוא. איזה חיבורים מדהימים. כן, יש לנו חיבור ממש טוב. ואז דיברתי איתו, אמרתי לו שאני רוצה לעשות פגישת משקיעים במילווקי, ואז הוא אמר לי שהבוס שלו, שדרך אגב גם הזמין אותי לראיין אותי לפודקאסט שלו, שאנחנו הולכים לעשות אותו בעוד איזה שבועיים בערך, נשלח לך קישור, כמובן. אנחנו מחכים שתהיו יזמי השבוע גם אצלנו. אהבה גדולה. כן. חד משמעית הכיוון. אז אנחנו עושים פגישת משקיעים, כנראה עוד... מה זה פגישת משקיעים?
כל מי ש... קודם כל, הם אנשים שאני מדבר בקשר איתם, הם אנשים שמאוד מחוברים בנדלן במילווקי, הם אנשים שיש להם, המון אנשים שהם מכירים, המון קשרים, המון כסף, רק מחפשים את ההזדמנות הבאה. אז יש שתי פגישות שהבוס של המתווך שלי מארגן, ויש עוד פגישה שאני מתכן לעשות באיזושהי מבשלת בירה, של כל מיני משקיעים מתחילים או הולסלרים שנמצאים בפייסבוק, וכל כל אלה שבאמת נמצאים בפייסבוק, אז אותם אני רוצה לפגוש one on one כזה ולהרחיב את הקשרים שיש לנו. איזה יופי. גל רואה אתכם, זה? אתם נפגשים? כן, אנחנו נפגשים ביום ראשון. איזה יופי, איזה יופי. יפה, שמע, זה ממש מרגש. וגל פה אני בטוח גם כן מתרגש איתי באותו מידה, זה כמו ניצנים כאלה, פרחים שפורחים וגדלים. העסקה הזאת גם, כשמדברים על העסקה של 118 אלף, אני ממש זוכר אותה, זה היה ממש שהם התחילו את הקורס. נכון. וכשאתה שומע על עסקה ואתה רואה גם עסקה שיש בה כל כך הרבה בשר, אני... כמה שזה לא קל להגיד, אבל אמרתי להם, אתם חייבים לקחת את זה, ואז אני עוד זוכר בהתחלה שהם לא ידעו, אחד עובד למכור, אחד עובד לקנות, אבל בסוף באמת אתם מרחק אס-אמס או שיחה אחת מ$100,000, וכאילו זה עזוי להגיד, אבל זה באמת קורה. שכה, שני אנשים יכולים להגיד לך שזה קורה, וזה קורה לא מעט. שאס-אמס עולה פחות מסנט. מדהים, נכון? כן. נכון. לגמרי. יפה. זה היופי בהולסל, שאתה יכול לבחור לעצמך את הניצנים, מה שנקרא, מתוך כל הנכסים שאתה מוצאים, את כל האנשים שאתה מדבר איתם, יש לך פשוט יותר גישה למוכרים. אז ברגע שאתה רואה שהעסקה היא 50% מתחת המחיר השוק, כמו במצב הנוכחי, אז אתה אומר כאילו, למה לי למכור אותה? אנחנו נשאיר אותה אצלנו. ודרך אגב, אני זה שאמרתי שאני רוצה למכור אותה, אבל אני... שלם לחלוטין עם... רציתי להסגיר שמות, כן. דיברנו על זה שם. לא, אין לי בעיה. עידן רצה לקנות, אני רציתי למכור, אמרתי, טוב, אם עידן רוצה, אני זורם איתו, ועם זה נלך, ועם זה ננסה, אין בעיה. ולא נתחרט. וגם כמו שגל אומר, כשאתה עושה הולסל, אתה הראשון בדלת. נכון. נכון. ברגע שאתם שמים את היד על החוזה, אתם יכולים להחליט, למכור את זה הלאה, לשפץ, ואז למכור, לשפץ, להחזיק, יש לכם באמת את כל האפשרויות, שזה מדהים. ולפני שאנחנו עוברים לבשר, מה שנקרא, היינו בפוטייטו, עכשיו עוד מעט עוברים לגל, לבשר, מה שנקרא, באמת כל הנושא של ניתוח עסקאות וכו'. אני רוצה להגיד שאני לא מכיר עוד שוק, ואתה עידן, אתה נמצא בפורטוגל, והחבר'ה שמשקיעים באירופה או בישראל, אני לא מכיר שוק, סתם לדוגמה, עכשיו אני רוצה לקנות בחיפה. שאני יכול לבוא ולקחת זיפ קוד, וזה באמת יתרון עצום בארצות הברית, על הפאבליק רקורדס, מה שנקרא, כל המידע שזמין, כל ההיסטוריה, כמה היה מיסים וכמה מכרו והכל, אז באמת מי שלא בא, שנמצא פה בוובינר, ולא בא מהעולם הזה, תבינו שאושר המידע והכלים שנבנו על בסיס המידע הזה בארצות הברית, הם מדהימים. כי אני לא מכיר אפשרות לבוא ולתפוס איזשהו זיפ קוד בחיפה או בהרצליה, ולבוא ולהוציא, את כל בעלי הבתים שגרים עכשיו בצרפת או גרים רחוק וקנו את הנכס אחרי המשבר ב-2010 ושיש להם אקוויטי בתוך הנכס וגם שהם בני 70 ומעלה. אז באמת בארצות הברית זה היתרון הגדול שאפשר לבוא ולייצר את אותם רשימות וגל עכשיו ידבר על זה, להגיע באמת לאותם חתכים של פורקלוז'רים, זאת אומרת אנשים חס וחלילה, לא יודע, מתגרשים, נפטרים, ירושות, טיירד לנדלור, מה שנקרא, באמת אותם כאלה, באמת, כי ארצות הברית מדינה של 50 מדינות שגרים רחוק מהנכס, ואחר כך על בסיס זה להשתמש בטכנולוגיה אחרת גם כן, של להגיע לאותם כל אלה, לשלוח להם הודעות, וגם אחר כך לקחת עובדים שמדברים אנגלית ושלוקחים כמה דולרים לשעה, אין מה לעשות, אין עובדים כאלה שמדברים עברית בעלויות האלו. אז ככה זה באמת מדהים בשוק האמריקאי, אני לא מכיר עוד שוק בעולם שניתן להגיע לדבר הזה. אז תודה רבה לכם, אתם מוזמנים כמובן להישאר איתנו, ואנחנו עוברים לגל, מה שנקרא, לבשר של הערב. איזה כיף לראות את הבוגרים, וכמובן תמשיכו לשתף. תודה, תודה. תודה לכם. אם מישהו רוצה לשאול שאלות, רוצה לפנות אלינו בפייסבוק, אנחנו נשמח לענות לכל שאלה.
אז בואו באמת, אם יש פה מישהו עכשיו שרוצה לשאול שאלה או שתיים, לפני שאנחנו עוברים לאירוע המרכזי של הערב, מה שנקרא, מוזמן לשאול, ואם לא, נעבור לגן. קודם כל, תודה עידן, תודה ברק. באמת אין דבר יותר משמח, ומי שקצת מכיר אותי יודע בשביל מה אני עושה את הקורס הזה. לראות אנשים שמחליפים עבודות ולוקחים את זה כחלק משמעותי או חלק העיקרי של החיים שלהם, ובאמת בונים עסק ברמה של, צריך להבין, ברמה של כמה חודשים בהשקעה באמת מינימלית, לקחת עסק שיודע להכניס סכומים כאלה, זה משהו לדעתי מטורף. והיותר מטורף שיש בזה הרבה, זה כמו תמיד לקחת את זה לכל כך הרבה מקומות, בין אם זה לעשות all selling ולקרוא את החוזה, מה שאנחנו קוראים לפליפ על החוזה, בין אם זה לקנות את הנכס, בין אם זה לעשות פליפ. עכשיו אנחנו שומעים על עסקה של עידן וברק, שיש להם את שלושת האפשרויות לעשות עכשיו על הדבר הזה, וזה מה שמדהים. ולא לשם כך התכנסנו פה, אנחנו היום מדבר על נושא קצת שונה, של ניתוח עסקאות, של בכלל להבין איזה רשימות להוציא, כל מי שקצת מעניין אותו, גם מי שקונה נכסים, גם מי שרוצה לעשות ב-all selling, אז אנחנו נתמקד ככה בזה. ליאור, אתה יכול לתת לי לשתף מסך? כן, יש לך. טוב, אז בואו נתחיל במצגת שלנו, קצת אספר עליי למי שלא מכיר, אז אני גל, בן 37, מאוסטין, טקסס, רואה פה שגם התחבר חבר שלי מאוסטין, טקסס, אז שלום גם עמית, לא הרבה אנשים מאוסטין, טקסס בכלל מכירים את התחום הזה של הולסלינג, אז זה כיף לראות גם במקומות האלה, והסיבה הפשוטה שאוסטין זה תחום ושוק יקר, שוק שקשה לעשות באולסנינג ממקום שהנכסים מאוד יקרים, ואנשים בסופו של דבר בשווקים האלה של אוסטין, קליפורניה, ניו יורק, יעדיפו לשים את הנכס בשוק ולא למכור אותו ישירות למוכר. אז אני, כמו שאמרתי, גר פה באוסטין, העסק שלנו מתנהל בג'קסונוויל, פלורידה. היום אנחנו מחזיקים קצת יותר מ-350 נכסים בג'קסונוויל, 350 יחידות. כשהבסיס בכלל העסק הזה, ושוב, היה לנו כבר הרבה וובינרים, אז אני לא ארחיב יותר מדי, כי אני יודע שקשה להקשיב ככה הרבה זמן, אבל הבסיס של זה הוא הולסלינג, שבשבילי הולסלינג הוא כלי, אוקיי, כלי להגיע לנכסים האלה, ואז אני יכול בין אם למכור את החוזה, זאת אומרת, לקחת את החוזה הזה ולעשות עליו פליפ בלי בכלל להסתכן, כי אני מוכר את החוזה מהמוכר, שהגעתי אליו ישירות, עוד מעט נראה איך, לקונה, והשידוך הזה ביניהם אני יכול להרוויח לא באחוזים, כלומר, תווך אני יכול להרוויח פר העסקה. אם לצורך העניין, ברק ועידן פה היה להם נכס ב-$118,000, הם בסוף החליטו לקנות את החוזה, אבל הייתה להם הצעה גם ב-$170,000, זאת אומרת, הם יכלו בלי סיכון גם להרוויח על העסקה הזאת $42,000. בעצם על זה שהם התאמצו ומצאו מוכר שרוצה למכור עם מוטיבציה מאוד גבוהה, מה שאנחנו קוראים לזה דיסטרס סלרס. אז מה זה בכלל אול סלינג? רק שנבין. אולסלינג זה פעולה של סגירת חוזה מול מוכר, ומכירת אותו חוזה לקונה קצה. כן, אנחנו קודם כל צריכים על ידי אסטרטגיות מרקטינג שונות, כמו שקצת שמענו פה, אס-אמסים, קול-קולינג, עוד מעט נדבר, יש עוד הרבה אסטרטגיות אחרות. העסקאות האלה בדרך כלל, העסקאות הגדולות, מתבצעות אוף-מרקט, זאת אומרת, אנחנו פונים למוכרים ישירות, על ידי הוצאת רשימות ועל ידי סינון ופילטור של כל אותם מוכרים שאנחנו קוראים דיסטרס סלרס, שיכול להיות שהם עם מוטיבציה מאוד גבוהה למכור, או הנכס שלהם פשוט בבעיה גדולה מאוד והם צריכים למכור אותו. המטרה בסופו של דבר באולסלינג היא ליצור ווין ווין, שכל הצדדים יזכו. ככל שנפתור יותר בעיות, כמו ששמענו פה, הייתה פה מישהי גם אצל ברק ועידן וגם הרבה עסקאות של יום, שיש להם הרבה מאוד בעיות, יכול להיות שהם לא יודעים לנהל את הנכס, יכול להיות שהנכס נמצא בפרי-פור-קלוזר שהבנק הולך לקחת אותו, יכול להיות שיש להם לינים על הנכס, אוקיי? שיעבודים כאלה ואחרים, יכול להיות שהם מתעכבים במיסים, יכול להיות שהנכס ריק ומשלמים הרבה מאוד מיסים, אלה וכאלה סיבות ואחרות, כשבארץ קצת קשה להבין את זה, כי בדרך כלל אנשים גרים בבניינים, והדברים האלה פחות עולים. בארצות הברית, בסופו של דבר, אנחנו עוד מעט נראה את זה, 6-12%, 6-10%, ואולי קצת היום, סף של דיסטרס, זאת אומרת, הם חייבים למכור את הנכס כמה שיותר מהר. אוקיי? מה זה בתכלס אולסלינג בשבילי? כמו שאמרתי, אולסלינג זה כלי להבין נכסים מתחת למחיר שוק, ואז אנחנו יכולים בין אם
למכור את החוזה, לעשות פליפ על החוזה, לעשות, להיכנס לעסקה ולעשות פליפ עם יותר סיכון, אבל עם פוטנציאל רווח יותר גבוה, אוקיי? אפשרות לבין הוד, לקנות ולעשות את כל האסטרטגיה הזאת של ה-BRRR שדיברנו, buy, re-brand, refinance, repeat, ואז להחזיר את כל הכסף שלנו חזרה ולהמשיך לעסקה הבאה, כמו שפה לצורך העניין לברק בעידן, נכס ב-$118,000, השקיעו 40, הבנק ייתן להם מערכה לדעתי של 270, לקחו 70% loan to value, הלוואה בגין ה-value שהוא 270, החזירו את כל הכסף שלהם חזרה, התשואה שלהם כבר אינסופית, כי אין להם כבר כסף בעסקה, הנכס מוזכר בצורה באמת מאוד מאוד גבוהה, שיוקף את המשכנתא וכל ההוצאות, אז הם ממשיכים לקבל תזרים חודשי על אפס כסף בעסקה, וזה מה שמדהים בעסק הזה, אוקיי? ואפשר לעשות את זה עוד ועוד ועוד, ואנחנו הגענו היום לקצת יותר מ-350 יחידות על הסיפור הזה, אוקיי? אז בשבילי, כמו שאני אומר, להיות ראשון בדלת, ובסוף לקחת נכסים מתחת למחיר שוק. אוקיי, מה בעצם המוכר מקבל? המוכר תמיד יש לו משהו, במיוחד מישהו שהוא בדיסטרס, או שהנכס שלו בדיסטרס, הוא רוצה time וconvenience. מה זאת אומרת? הוא רוצה למכור את הנכס מאוד מאוד מהר, וזה אנחנו מאפשרים לו, ונוחות. אם אנחנו קונים ישר ממוכר, אחד, אנחנו לא משלמים, הוא לא משלם מה שנקרא real estate commission, שזה עמלה שבארצות הברית 6% זה מאוד גבוה, אנחנו יכולים לשלם את כל הוצאות הסגירה, מה שנקרא closing cost, זה כבר נותן לו הרבה יותר מוטיבציה למכור לנו, אנחנו יכולים לקנות את הנכס as is, ולא אחרי זה יש contingency, זאת אומרת התנאות כאלה ואחרות של שמאים, שצריך לתקן את הדבר ההוא והזה, וכל הסיפור הזה בעצם מאפשר גם בזמן מאוד קצרה, כי אם אנחנו קונים במזומן אנחנו יכולים גם לסגור בשבועיים ולא בהלוואה שלוקחת חודשיים, לאפשר לנו לקנות את הנכס הרבה יותר בזול, אוקיי? מה הקונה בעצם מקבל? הקונה, כי אנחנו הדמות שמחברת בין המוכר לבין הקונה, הקונה בסופו של דבר מקבל נכס מתחת למחיר השוק. מה זאת אומרת? אם יש נכס, לצורך העניין, קח את הדוגמה של ברק בעידן, סגרו חוזה ב-$118,000, הקונה, בגלל שהוא קונה ב-Wholesale, שזה off-market, הוא צריך לשים מזומן, הוא צריך לסגור מהר, okay, כל הסיפור הזה, הוא רוצה הנחה, זה יכול להיות 10% הנחה, זה יכול להיות 20% הנחה, זה יכול להיות 30% הנחה. אבל גם בהנחה כזאת, עדיין לעידן וברק, יש עדיין, כמו שראיתם, אפשרות למרג'ן של $42,000. אז הם הרוויחו, הקונה קנה ב-160,000, הוא גם הרוויח, כי גם אחרי שיפוץ של 40, הנכס שווה 270, אז הוא בכלל הרוויח 70, והמוכר הרוויח, המוכרת פה הרוויחה, כי הייתה חייבת למכור את הנכס מהר מאוד, היה לה שם הרבה בעיות, והבן שלה ובלגן בתוך הנכס, אז כולם בסופו של דבר הרוויחו, וככה נוצרה קונסטלציה מדהימה, שכולם מרוויחים וכולם מרוצים, אוקיי? ואנחנו בסוף קיבלנו את הארביטראז', כמו שראינו פה, עידן וברק בסוף קונים את הנכס, יש להם עסקה מדהימה, כנראה יחזירו את כל הכסף חזרה, ויהיה להם נכס בשווי של $270,000 שמייצר תזרים. אוקיי? אז זה ככה בקצרה, תמיד אני אומר, אולסלינג, אפשר לקחת את זה לכמה מקומות, בשבילי זה כלי לקבל נכסים מתחת למחיר השוק. אוקיי? אנחנו קצת על רגל אחת פה, אני אנסה לעשות זה כמה שיותר מהר וממוקד, אבל באמת שזה עולם ממולאו, כמו שגם ראינו את ליאור אמר, הכי חשוב זה לעשות, אנליסיס פרליסיס זה משהו שקצת משבש את העניינים, כי לומדים בכל עסקה מלא מאוד דברים, יש פה טייטל קמפני, ויש פה מוכרים עם בעיות, ויש פה ענייני ירושות, ויש פה אפשרות ל-owner financing, זה מילות שנזרקו שבעצם ניתן לסגור בכלל עסקה בלי כסף, כי אנחנו הופכים את המוכר להיות הבנק, ואז משלמים לו בתשלומים, עוד פעם, לא אכנס פה לכל, אבל זה באמת עולם. למה בכלל מוכרים לנו מתחת למחיר השוק? זו שאלה שכל הזמן שואלים אותי, והרבה מתווכים, אומרים, מה פתאום, למה שימכרו לך ששימו את זה בשוק? אז זה ממש לא המצב. בארצות הברית יש 50 מדינות, אוקיי? כל מדינה יש מאות זיפ קודים, אוקיי? זה לא שוק של מטולה עד אילת. באמת, זו מדינה שלא נגמרת, ובכל שוק יש תת שוק, ובכל תת שוק יש עוד תתי שוק, אוקיי? אז 6-10%, כמו שאמרתי, שהריבית הייתה יותר גבוהה, זה כבר היה קרוב ל-15% גם, נמצאים בדיסטרס. מה זה אומר? שהם רוצים למכור את הנכס עם מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה, בין אם זה בגלל בעיות אישיות, או בין אם זה בעיות בנכס. יכול להיות גם שהם מתביישים בבית, הם לא רוצים להעלות אותו לשוק, הם רוצים למכור ככה, כי הנכס במצב מאוד מאוד לא טוב, הם לא רוצים לתקן את הבית, אין להם כוח להיכנס לתהליך. זה נשמע מוזר, אבל לא כל אחד,
רוצה לבוא ולשפץ את הבית ולשים אותו במרקט, בא להם למכור מהר, אולי בגלל סיבה כזאת או אחרת, אולי הם מתגרשים, אולי לא משנה מה, אבל יש הרבה מאוד מקרים כאלה. הרבה מהם רוצים מזומן, לא רוצים עכשיו הלוואה, לא רוצים להסתבך עם זה שהפרייז יחזור וזה כן יעבור וזה לא יעבור, רוצים את זה מהר, לא רוצים לשלם למתווך את ה-6% כמו שאמרנו, לא רוצים לשלם הוצאות סגירה, שהן יכולות להיות גם לא קטנות, אבל הן הרבה יותר קטנות ממה שבדרך כלל אנשים חושבים במזומן, ורוצים את הסגירה שתהיה מהירה, אוקיי? תנו לנו ב-30 יום, מדהים, אוקיי? בהלוואה זה יכול לקחת 60, גם 90 יום לפעמים. אז דרך אנחנו בכלל מגיעים ומדברים מוכרים פוטנציאלי, מה שנקרא lead generation, זה חלק שהוא מאוד מאוד חשוב. אנחנו מה שבעיקר מתמקדים בו נקרא outbound marketing, שזה בעצם פנייה ישירה שלנו למוכרים. הסיבה לכך שזה אסטרטגיית שיווק הרבה יותר זולה. זאת אומרת, זה יכול להיות בטקסטינג, כמו שמענו, באמת עלויות זניחות של משהו כמו send ל-SMS, אוקיי? ויש עוד אסטרטגיה שנקראת call calling, שאנחנו ממש, יש לנו דיילר, חייגן, שאנחנו לומדים איך לעבוד בו, ומתקשרים לאותם מוכרים. כל הסיפור הזה נעשה, עוד מעט נלמד אותו, באמצעות רשימות של אנשים עם מוטיבציה גדולה שאנחנו מורידים. ויש גם אסטרטגיות אחרות של inbounding, כמו שליאור אמר, PPC, pay-per-click, Facebook, Google, זה אסטרטגיות יותר יקרות, הלידים בדרך כלל יותר איכותיים, אבל יעלה בערך פי 4, פי 5 מהאסטרטגיות הרגילות. אני תמיד אומר להתחיל עם הבסיס, לא להוציא יותר מדי, לעשות את הדברים לבד, כמו שליאור אמר, זה מאוד מאוד חשוב, לא להתפזר, גם יש לנו את הכסף ליותר מדי הוצאות, תכניסו, תשקיעו בעסק, תגדילו את העסק. Okay, עם הזמן זה נהיה עסק שאתה יכול גם להסתכל מלמעלה ולנהל אותו, עוד אסטרטגיות אינבאונדינג, אתה יכול לעשות ברדיו, בטלוויזיה, מיילים שאתה יכול לשלוח ולקבל את מה שנקרא הודעות חזרה, אבל אני מאוד ממליץ להתחיל עם האסטרטגיות הזולות, לקבל הרבה ליטים ולעשות מה שנקרא money making activities. Okay? יש שאלות עד פה? אין שאלות. יופי. אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו, אנחנו נדבר היום בעצם על שתי מערכות עיקריות. מערכת אחת שנעבור עליה עכשיו, מערכת מדהימה שנקראת PropStream, זה מערכת בעצם שלוקחת את כל המידע מהקאונטי, כן? קאונטי זה בעצם העירייה שלנו, וכל הנתונים הרלוונטיים שיש בקאונטי נמצאים במערכת, היא בעצם לוקחת את כל המידע, ואז אנחנו יכולים בתוך המערכת הזאת גם לראות מידע על המוכרים. משהו שזה מדהים, בארץ אתה רוצה מידע על מישהו, אתה צריך להוציא נסח טאבו, לשלם כסף. עוד פעם, מי שהתעסק קצת בנדלן בארץ, ואני הייתי מנהל מכירות בחברה בשם גינדי, זה סיפור מאוד מאוד לא פשוט. נבין איזה רשימות להוריד, נבין איך לפלטר נכון מה הרשימות שהכי מתאימות במיוחד בהתחלה, ונבין גם במערכת הזאת, וזה משהו מאוד מאוד חשוב, איך לעשות קומפים, comparative sales, זאת אומרת, איך לדעת כמה הנכס שלנו שווה בדיוק, ולא לפי הזילו, ולא לפי הרדפין, ולא לפי הרילטור.קום, שכולם ממשקים חינמים מדהימים, אבל הם לא יודעים להעריך כמה נכס שווה. מהסיבה הפשוטה, שאף אחד לא יודע מה קורה בתוך הנכס, אוקיי? ואת זה אני צריך להבין לבד וללמוד לבד. אוקיי, אז אני אפסיק את השיתוף, ואנחנו ממש ניכנס לפרופסטרים. רואים את זה ליאור? יופי, אז זאת המערכת בעצם, אוקיי? צירפתי שם גם לינק עם הנחה, למי שרוצה אחר כך להיכנס ולהשתמש במערכת, אני עובד איתה כבר כמה שנים, אני מאוד מאוד אוהב אותה, ואנחנו עוד מעט נבין למה. קודם כל, דבר מאוד מאוד חשוב, אם אנחנו רוצים בכלל להגיע ללידים, אוקיי? רוצים להגיע לאנשים, אנחנו צריכים להבין איזה רשימה להוריד, לא סתם לפנות לאנשים באוויר. אוקיי, okay, אז אם אנחנו ניקח, אני לצורך העניין עובד בג'קסונביל פלורידה, את השוק של ג'קסונביל, אנחנו ממש נקליד אותו פה, שימו לב, מה שזה ייתן לי, יש פה בג'קסונביל פלורידה, שימו לב, זאת העיר, יש לנו 364,000, קצת יותר מזה, אנשים בג'קסונביל, נכסים בג'קסונביל פלורידה, אוקיי? Okay? בתוך זה אנחנו יכולים למצוא בערך 2,800 נכסים שנמצאים עכשיו על המרקט, ב-MLS, 1,857 נכסים שהם פרי, פורקלוז'ר, שנמצאים לפני שעבר אותם, 45 נכסים שממש כבר באוקשן, שאפשר לתת בידים על הנכסים, 578 שהבנק כבר שייך לו, 66,000 קאש באיירס, קאש באיירס, עוד פעם, המערכת פה מגדירה, זה אנשים שקדמו את הנכסים במזומן,
כמעט 7,000 נכסים עם לינים, 7,000 נכסים שהם ריקים, ריקים לגמרי, זה אומר שהנכס כנראה פשוט אין בו אף אחד, לפעמים אגב יש טעויות בזה, אבל בבסיס הנכס אין שם אף אחד, ובעצם הבעל הבית משלם פרופרטי טקס, שבארצות הברית זה פרופרטי טקס, מה שמאוד דומה לארנונה בארץ, זה מיסי מדינה, יכול להיות מאוד מאוד, אוקיי? ועוד 277 אלף אנשים, תבינו למה המספר הזה כל כך גבוה, שהם אי-אקוטי. אי-אקוטי זה אנשים שיש להם יותר מ-50% הון עצמי. זאת אומרת, אם הנכס שווה 300 אלף דולר, אז להם יש הון עצמי של לפחות 150 אלף דולר בעסקה. למה זה, למה המספר כל כך גבוה? לפני שנתיים, נגיד, לא היה כזה גבוה. כי המחירים בשלוש, ארבע, חמש שנים האחרונות מאוד מאוד עלו. אז מי שקנה נכסים בא חמש שנים האחרונות, ארבע, אפילו שלוש, הרוויח הרבה מאוד כסף, וגם אלה אנשים שנרצה לדבר איתם. אוקיי? עכשיו, עוד פעם, כמו שאנחנו רואים, יש הרבה רשימות, אני אוהב במיוחד בהתחלה לפלטר את האנשים שאני רוצה לפנות אליהם, שאני חושב שתהיה להם בעצם את המוטיבציה הכי גבוהה למכור, מה שנקרא distress sellers. איך אני אעשה את זה? אוקיי, רוב האנשים ייכנסו פה לאחת מהרשימות, יוציאו ומה שרוב האנשים יעשו. מה שאני אוהב לעשות זה להיכנס לשוק כמו ג'קסונוויל, ואז יש לי פה אפשרות של פילטור, אוקיי? לא הרבה עושים את זה. באפשרות של הפילטור, בדרך כלל הרשימה הראשונה שאני אעשה, ואני חוזר אליה הרבה פעמים, נקרא Tired Landlords. מה זה Tired Landlords? זה כל אותם אנשים שהם לא גרים בנכס, אוקיי? יש להם נכס בג'קסון, פלורידה, יכול להיות שהם גרים בישראל, ויש להם הרבה מאוד קריטריונים לזה שהם יכול להיות לא מנהלים את הנכס טוב, והם יהיו במצב עם מוטיבציה גבוהה מאוד למכור. ופה אנחנו ממש נפלטר אותם בעצמנו, וזה מה שמדהים. אוקיי? אז אני ממש לא אבחר פה שום רשימה, עושה הכל לבד, owner occupied, שימו לב, אני אעשה no, אוקיי? זאת אומרת, הבן אדם בעצם לא גר בנכס, בעל הנכס לנכס, כי אני לא אבחור, לא אפלטר יותר מדי שהנכס וייקנט, כי עוד פעם, כמו שאמרתי, בוייקנט יכול להיות לפעמים טעויות, זה בודק בעצם אם המייל מגיע לבית, לא מגיע לבית, אז אני פחות אוהב את הרזולוציה הזאת. אחר כך אני הולך לפרופרטי קרקטריסטיקס, אוקיי? אני נבחר פה, ומי שנמצא איתנו, ממליץ גם לרשום את זה, זה מאוד מאוד חשוב, נבחר פה ברזידנשל, אוקיי? אנשים שזה בתי מגורים, כי אנחנו במיוחד בהתחלה רוצים לבחור נכסים, להתחיל עם סינגלים, דופלקסים, טריפלקסים, פורפלקסים, נכסים, שיש סיכוי יותר גבוה שאותם אנשים, אוקיי, כנסו לסיטואציה של מוטיבציה מאוד גבוהה. כשנכס הוא קומרשל גדול של 100 יחידות, זה בדרך כלל אנשים יותר סופיסטיקייטד, שיכולים לשים את הנכס במרקט, ויש להם יותר אורך רוח, אוקיי? אנחנו נרצה להתחיל במיוחד עם העסקאות, שיש סיכוי יותר גבוה שירצו למכור אותם. Property type, אני בדרך כלל אבחר single family, אוקיי, condo ו-townhouse, ומולטי פמילי, 2 עד 4 יחידות. אוקיי, פה אנחנו כבר יכולים לראות שזה מתחיל להתחבר לנו. שימו לב שהרשימה מתחילה להצטמצם, בסדר? עיר בילט, גם קטגוריה מאוד חשובה, עד 1990. למה עד 1990? כי בהיגיון, אם נכס הוא מ-2020, אוקיי, נבנה לו מזמן, אז עוד פעם, הסיכוי למוטיבציה יותר גבוה, הוא יורד, ואני רוצה להגדיל במיוחד בהתחלת הסיכויים, ולא להוריד רשימות גדולות מדי, כי זה לנו יותר כסף. אוקיי, אני רוצה לרדת לרזולוציות מאוד ממוקדות, במיוחד בהתחלה. שימו לב, בינתיים יש לנו non-owner occupied, residential, single condo ועד 4 יחידות, ונכסים שהם יותר ישנים מ-1990, אוקיי? MLS סטטוס, אם הם ב-MLS או לא, זאת אומרת אם הם במרקט או לא, אני אכנס לזה, נבחר no, כי אני לא רוצה במיוחד בהתחלה נכסים במרקט, אני רוצה לפנות ישירות למוכרים, אוקיי? להיות הראשון בדלת, או אחד מתוך כמה אנשים בודדים שדיברו עם האנשים האלה. Ownership info, אוקיי, משהו מאוד מאוד חשוב, אני רוצה שהם יחזיקו בנכס לפחות מינימום 3 שנים, והסיבה לכך שבשלוש שנים האחרונות המחירים מאוד מאוד עלו, זאת אומרת יש אנשים שיכול להיות קנו נכס ב-$100,000, והנכס שווה עכשיו $170,000, ותפנו עליי, יגידו, וואלה, הרווחנו, אין לנו בעיה למכור לך גם ב-$130,000, כי הם קנו את זה לפני כמה שנים, או שימו לב, לפני 10 שנים יש אנשים שקנו את הנכס, יכול להיות ב-$10,000, לאן הוא לא אכפת, אנחנו רוצים לקנות בהנחה על מחיר השוק היום. אוקיי? Ownership type גם מאוד מאוד חשוב, בהתחלה אני רוצה לבחור מישהו שאינדיבידואל,
למה אני רוצה מישהו שהוא אינדיבידואל? זה אומר שהנכס הוא לא קופרייט, הוא לא בטראסט, הוא לא במיקס, משתי סיבות. אחת, אינדיבידואל, למערכות מאוד מאוד קל למצוא את הטלפון שלהם, הרמת דיוק עולה, והסיבה השנייה שמישהו ששם את הנכס ב-LLC או בטראסט או זה, הוא בדרך כלל יותר סופיסטיקדד. מישהו שיכול להיות גם שיש לו 30 נכסים, והוא שם את זה על השם הפרטי שלו, כנראה שהוא יהיה יותר בדיסטרס. שוב, שום דבר לא בדאי, אבל אנחנו רוצים להגדיל את הסיכויים שלנו, אוקיי? ושימו לב, הגענו עכשיו ל 13,600 נכסים שאני מגדיר אותם כ-tired landlords. יכול להיות שהם לא גרים בנכס וגרים בישראל, יכול להיות שהם גרים בג'קסון מפלורידה, אבל יש פה הרבה קריטריונים שמתוך ה-13,000 האלה אני מבטיח לכם שיהיו אנשים שמאוד מאוד ירצו למכור לכם הרבה מתחת למחיר השוק, אוקיי? עכשיו מה שמדהים בזה, אנחנו בג'קסון מפלורידה, אם הייתי רוצה הייתי יכול לעשות אותו דבר גם על זיפ קוד מסוים, כן? הייתי יכול לקחת סתם זיפ קוד שאני עובד בו הרבה, 32209, נכנס לזיפ קוד, ושימו לב, יש לי 1400 נכסים, אוקיי? עם הפילטרים האלה, בזיפ קוד הזה ספציפי, וזה זיפ קוד שאני עובד בו, ושאני יודע שיש שם גם ככה נכסים שאני קונה. אז תבינו איזה רזולוציות אני יכול ללכת, אני יכול לקחת גם כמה זיפ קודים כאלה. אז כל אחד אני תמיד אומר, בין אם אתם עושים אול סלינג, בין אם אתם מתעסקים בנדלן, מי שיעשה את זה מאוד מאוד יגדיל את הסיכויים שלו למצוא נכסים מתחת למחיר השוק. אני רואה פה גם במשתתפים, יש חבר'ה שכבר עושים נדלן, אני אומר לכם שזה משהו שהוא must לכל ביזנס, אוקיי? ואז מה שאני עושה עם זה מאוד מאוד פשוט, אני לוחץ על הדבר הזה, add to list, לוחץ על זה, אני לא אלחץ כי זה עולה כסף, אבל ברמת העיקרון לוחץ על זה, נכנס פה ל-My Properties, okay, הפרופסטרים נותנת לכם אפשרות להוריד 10,000 נכסים בחודש, אז זה לא מעט, שימו לב לצורך העניין, נכס שהורדתי אתמול בשביל השיעור, הנה, 32209, זה נכס שהראיתי לכם, שהוא Tired Landlords, פשוט לוחץ פה, לוקח את כל הנכסים, עושה אקספורט, אוקיי, okay, לוחץ על זה, ואז מה שקורה, יש לנו אקסל עם כל הנכסים, שימו לב איזה מדהים, רק תגידו לי שכולם רואים, ליאור פה, מישהו יכול לסמן לי עם היד? מישהו יכול לעשות לי וי כזה ככה עם היד? ליאור, רואים פה את השיתוף מסך? יופי. אז זו בעצם רשימה שהורדתי, אוקיי? שימו לב, יש לי אדרס, אוקיי, איזה יוניט אם זה יש פה בניין, או דופלקס או משהו, עיר, סטייט, זיפ, אוקיי? קאונטי, ממש כל הפרטים של הנכס, שם של האונר, כאן זה המיילינג אדרס שלו, איפה הוא גר, הכתובת שלו שהוא גר בו, זאת אומרת מהמערכת הזאת, אתם יכולים גם לצורך העניין לקחת, לשלוח להם מיילים בדואר, אוקיי? יש לכם כל נתון אפשרי על הנכס, כולל מתי הוא מכר אותו, וכמה הוא מכר אותו, אוקיי? הדבר היחידי שאין פה, מישהו יכול להגיד לי מה אין פה? נותן את רשות הדיבור למישהו, מישהו יכול להגיד לי מה אין ברשימה הזאת? שומעים אותי? שומעים. ביאור, מה אין ברשימה הזאת? בוא נראה. הורדתי רשימה מהפרופסטרים, מה אין לי פה? טלפונים יש לך פה? בדיוק, אז טלפונים אין לי פה. למה אין לי טלפונים? כי אני עושה הכל, חוץ מלעשות סקיפ טרייסינג. סקיפ טרייסינג זה בעצם לתת לי טלפון של אותו בעלים, אוקיי? בגלל זה באולסלינג עוד פעם, יש הרבה מערכות, נותנת אפשרות של להוציא טלפון, אבל בצורה לא מדויקת, בשביל זה אנחנו נשתמש במערכת אחרת, אוקיי? רק אחזור קצת למצגת, אז כמו שאמרנו, עם אלה רשימות אפשר לעבוד, זה כל הרשימות שאני אוהב לעבוד איתן, אוקיי? בהתחלה אני תמיד אתחיל ב-Tired Landlords, יש גם Vacant, Pre-Foreclosure, High Equity, לינים, בלה בלה בלה, כמו שדיברנו, יש גם אפשרות לסיניור, שזה גם רשימה טובה של אנשים מעל גיל 65, שכמובן יש סיכוי שיש להם מוטיבציה יותר גבוהה למכור, ואז אנחנו נעבור למערכת אחרת, שכל המטרה של המערכת הזאת, בעצם לתת לנו מספר טלפון, זה כל מה שהיא עושה, אוקיי? מערכת באמת מאוד מאוד פשוטה, אנחנו בעצם ניקח את המערכת הקודמת שלנו, ניכנס אליה לפרופסטרים, אוקיי? אחרי שהורדנו את כל האקסל הזה, אוקיי? יש לנו כבר את כל האקסל הזה, נעבור למערכת השנייה שלנו, אוקיי? שנקראת Batch Skip Tracing. שימו לב, זאת המערכת,
רואים ליאור? כן. במערכת הזאת יש שתי אפשרות, או להוריד בורק, סקיפ טרייס, זה בעצם לקחת את כל המשימה שלנו, אוקיי? ממש לעשות בורק, ללחוץ על זה, לבחור את הרשימה, אוקיי? צורך העניין, תהיה לנו איזה, נגיד, ייקח רשימה, לדוגמה, באמת מאוד מאוד פשוט, נכנס פה לאיזושהי רשימה שלי, צורך העניין רשימה, אם עולה עכשיו שאני עושה, של כמה זיפ קודים עם many properties, זאת אומרת שכל אחד מהאנשים פה לקחתי, וזה גם אפשרות שאפשר לפלטר, שיש להם ליותר מ5 נכסים, אוקיי? תבינו איזה מדהים, אני יכול ליפול על בן אדם שיש לו 30 נכסים, בעסקה אחת, לסגור עכשיו 30 נכסים, מתקדם, ואז אנחנו מכניסים את כל הנתונים, אוקיי? מפלטרים, ובסופו של דבר, עוד פעם, אנחנו לא נעשה את זה כי זה עלה לנו כסף, אוקיי? עושים לזה skip trace, בסדר? מאוד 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 פשוט, אחרי שעשינו לזה skip trace, מה שיקרה לנו, אני עכשיו אצא מהמסך כדי להראות איך זה ייראה בסוף, קצת קשה עם הזום כל פעם רצה, אבל אני אראה לכם איך זה נראה, פשוט אחרי שעשינו skip trace, כי מה שעשינו עכשיו, יש לנו רשימה עם כל הנתונים, הנתון היחידי שחסר לנו, זה בעצם מספרי טלפון, אחרי שהכנסנו את הרשימה, אוקיי? אנחנו נרצה לקבל רשימה עם מספרי טלפון. עכשיו אני אוריד רשימה כזאת שעשיתי, שנייה. ממש ייצור תיקייה אחת של ליסט, כל הקבצים שיש לנו בפרופסטרים, ואז זו תיקייה של סקיפ טרייס, נכסים אחרי שפילטרנו את הכתובת שלהם. אז בצורך העניין, יש לי פה רשימה שעכשיו לחצתי על כמה זיפ קודים. אני אעלה לנו אותה. הנה, יש לי פה רשימה, שימו לב, לקחתי בעצם את כל הנתונים okay, שהיו קודם, ואז הוספתי להם פשוט מספרי טלפון. אוקיי, okay, יש לנו עכשיו 1, 2, 3, בדרך כלל הוא ייתן לנו עד 10 טלפונים, אני בסוף ישיר 3 טלפונים, כי בדרך כלל הרמת דיוק מאוד מאוד גבוהה בטלפון הראשון, השני, גם השלישי, ואחרי זה מאוד מאוד יורד. הוא ייתן לי את ה-10 אפשרויות כנראה המובילות, אני בדרך כלל אשיר 3 טלפונים, ואז אני אצור איתם קשר, יש לי גם פה אימייל, אם אני ארצה אחרי זה להתכתב ולשלוח, שימו לב כמה מידע יש לי על אותו בן אדם, אוקיי? וזהו מאוד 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 פשוט, לקחנו את המערכת הזאת, יש לי את הרשימה הזאת עם הטלפונים שלה, ואז מה שאני עושה, זה בעצם דבר, עוד פעם, מאוד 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 פשוט, תבינו בכמה קליקים, יש לי רשימה עם כל האנשים בזיפ קוד ספציפי, אוקיי? כל האנשים בזיפ קוד ספציפי שהם טיים לנדלורדס, אתה יכול לרדת לאיזה רזולוציה שאתה רוצה, ממש בזיפ קוד הזה אתה יכול להוסיף עוד פילטורים, אתה יכול להוסיף עוד אנשים שקנו את הנכס מתחת ל-$200,000, עוד אנשים שיש להם מעל 10 נכסים, ממש לרדת לרזולוציה של מי אתה רוצה ספציפית לגשת עליו, ואז יש לך בעולם שלנו, ב-outbounding, מה שנקרא מרקטינג, אנחנו נפנה אליהם ישירות, בין אם זה על ידי SMS'ים, או בין אם זה על ידי cold calling, מה שנקרא שיחות קרות שאנחנו ניצור לאנשים האלה. ok
אוקיי? וזה באמת דבר מדהים, כי שימו לב, אנחנו באנו, פנינו עליהם, עשינו מאמץ, אנחנו ראשונים בדלת, אוקיי? או בין הראשונים בדלת, ואז אנחנו יכולים באמת להביא אנשים הרבה מתחת למחיר השוק. כן, אני לא אתעכב על זה, כי באמת יש לנו יום ארוך פה, אז הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו, יש פה שאלות עד עכשיו? אין שאלות. אין שאלות. אז הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו, זה בתוך המערכת של הפרופסטרים, אני רוצה ללמד אתכם איך לעשות את הקומפים, גם דבר מאוד מאוד חשוב. שוב, זה נראה קצת, אולי קצת מבלבל ההתחלה, קצת overwhelming, אבל באמת שזה מערכות לא מסובכות, אפשר לעשות את זה מהר ולקבל רזולוציה של נתונים מאוד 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 חשובים, מהר מאוד. הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה פשוט לבחור נכס, אוקיי? ולעשות לו קומפים, זה גם משהו שהמערכת מאפשרת. לצורך העניין, אני יכול להיכנס, אם לקחתי עכשיו כתובת מסוימת, אני יכול לרשום, אוקיי, איזשהו נכס, ואז לעשות לו comparative sales, מה שנקרא לעשות לו קום, סתם אני אקח נגיד נכס מפה, אני רוצה לדעת כמה הוא שווה, איך נכס שלא מזמן קנינו אותו, 2079 רייט. שימו לב, אני ממש רושם את הכתובת, אוקיי? ואז בכתובת, שימו לב, זאת הכתובת של הנכס. אספר לכם עוד מעט גם את הסיפור עליו, נכנס לדיטלס. ואז אנחנו מקבלים את כל הפרטים על הנכס, אוקיי? מה חשוב לי לדעת? זה האם זה סינגל פמילי או מולטי פמילי, האם הוא נמצא במרקט, האם הוא במצב של דיסטרס, שורצל, האם בעצם הבנק שם אותו למחירה ורוצה למכור אותו בפחות ממחיר ההלוואה שלו, האם יש שם HOA, האם מה האונר טייפ שלו, אוקיי? אנחנו כרגע קנינו אותו, אז זה קורפרייט, לפני זה זה היה מישהו שהוא פרטי, אני עוד מעט אספר לכם גם את הסיפור של הנכס וכמה זה חשוב לדעת גם לעשות לו הערכת שווי מדויקת. כמו שאמרנו, לא וקנט, יש שם דייר, זה לא נכון. Non-owner occupied, כי אנחנו הבעלים של הנכס לא גרים שם. כן, קנינו את זה במזומן. מאוד מאוד חשוב כשאנחנו עושים קומפים להשוות תפוח לתפוח. אז לדעת, לצורך העניין, זה 3 bedroom, 3 חדרים, 1 bathroom, אוקיי? 840 square feet, הלוט של זה 5,700, שנת בנייה 1954. למה זה חשוב? כי אם ניקח נכס דומה, אוקיי, 3-1, אבל הוא 1,500 סקור חוד, והוא נבנה ב-2020, אנחנו לא נוכל להשוות אליו, וזה מאוד מאוד חשוב להבין. אספר לכם רק הסיפור על הנכס הזה, יכולים לראות, נקנה ב-40,000 דולר, ב-9 בינואר, אוקיי? בעצם על ידי החברה שלנו, Jets Fund 1, זה קרן שיצרנו כשקנינו אותו, והסיפור שלו היה מאוד מאוד מעניין. אנחנו בעצם קיבלנו את הנכס הזה בהתחלה, בגלל זה אני אומר שמאוד מאוד חשוב לכל אחד שיהיה לו את הכלי הזה, קיבלנו אותו מהולסלר, רוצה למכור אותו ב-70,000 דולר, לפי מה שהבנתי היה לו אותו ב-65,000 דולר בחוזה, okay, אבל הנכס היה במצב מאוד מאוד לא טוב, אני הצעתי לו 55,000 דולר, הוא לא רצה, החוזה נגמר, מה שעשינו, עשינו סקיפ טרייסינג, כמו שראינו אפשר לעשות לרשימה, אפשר לעשות גם לנכס ספציפי, okay, רשמנו את השם של הנכס הזה, בבש סקיפ טרייסינג, הוצאנו את כל הנתונים והטלפון של הנכס הזה, ופנינו ישירות למוכרת, דיברנו איתה, אחרי מסע ומתן, אוקיי, ושימו לב, להולסלר היה את הדיל הזה ב-65,000 דולר, ניסה למכור אותו ב-70 לא הצליח, אנחנו היינו מוכנים לתת לו 55, אחרי מסע ומתן, המוכרת אמרה, יש לכם שתי אפשרויות, אני חייבת למכור אותו דחוף, או שאנחנו עושים את זה תוך שבועיים ב-45,000 דולר, או שאנחנו עושים את זה תוך 8 ימים ב-40,000 דולר, בסוף הצלחנו לעשות אותו תוך שבוע, סגרנו עליו ב-40,000 דולר, כן, אנחנו עוד מעט נראה בדיוק את הפירוט של הנכס הזה, זאת אומרת, היינו all in בנכס הזה ב-80,000 דולר, הנכס שווה היום, נראה בדיוק כמה, מה שנעשה, נלך ל-comparative sell, כן, אחר נכסים שהם פורסמו ב-MLS, כאן אנחנו יכולים לפלטר, יש לנו או מהשנה האחרונה, אם נרצה גם לעשות פחות,
ואז אנחנו נכנסים להשוות תפוח לתפוח, אז אנחנו רואים כל הנכסים באזור הזה ממש במרחקים מאוד מוקטנים, רבע מייל מהנכס, אוקיי, רבע מייל, 0.3, אנחנו נגדיר בדרך כלל עד חצי מייל, כי אנחנו רוצים להיות גם באותו זיפ קוד, גם באותו שכונה, גם לא, ממש לנסות להשוות תפוח לתפוח, ואז אנחנו מסתכלים על הנכסים, כן, אנחנו רוצים קודם כל וואטפלקס לא מתאים לי, ואז אנחנו רואים את הנכסים האלה, שיכולים להיות מאוד מאוד דומים, אנחנו תמיד נרצה להשוות לנכס after repair value, זאת אומרת, אחרי שהוא משופץ, למה? כי אז אנחנו נרצה לדעת, רגע, אני יש לי נכס שקניתי ב-$40,000, אני לא יודע מה נכס במצב לא טוב, בדיוק מה המצב שלו, אבל אני יודע שנכס שהוא משופץ, כמה ייקח לי להביא את הנכס למצב הזה, אוקיי? אז אם קניתי נכס ב-$40,000, ואני יודע שיש לי בערך $40,000 להשקיע בנכס, אוקיי? $80,000, אני ארצה להשוות גם לנכס שהוא, ואז אני אוריד, אני אלך אחורה, זאת אומרת, אם אני אקח את הנכס הזה, ב-$160,000, זה כבר מחיר שהוא נשמע ריאלי לנכס משופץ, כן, אני אכנס אליו, הנה, בזה הנכס, שימו לב, ברחוב הזה הוא 2-1, יותר קטן משלי, ממש נמכר ממש מטרים ספורים ליד הנכס שלי, 5,500 סקוור פיט, זה דומה, שנת בנייה דומה, גם סינגל פמילי, כל מאוד מאוד דומה, לפני 3 חודשים הוא נמכר ב-$160,000, זאת אומרת, אני אומר, אם הנכס שלי 3-1 הוא שווה לפחות $30,000, מה שהצד הבא שאני רוצה לעשות, גם לשים אותו בזילו, כי הוא נמכר על ידי מתווך, ולהבין באמת שהנכס הוא משופץ בצורה טובה, ואז אני אומר, אם קניתי ב-$40,000, ואני גם אשפץ ברמה הזאת, אז הנכס שלי יהיה שווה לפחות $160,000. את פה מובן לכולם? מובן. טוב, בואו ניכנס לנכס הזה. שימו לב, זה הנכס, באמת נראה אחלה, אתם יכולים לראות לפי התמונות, הוא באמת משופץ לגמרי, מה שאני אוהב גם לעשות, להיכנס ל-home details, לקרוא על זה בדיוק כמה, מה הם עשו בו, אתם רואים, הכל חדש, בטום 2000 וארנס, טניסטי, טה-טה-טה, זה הרזולוציה שאני רוצה להגיע לה. עכשיו אני אומר, אני שיפצתי ברמה הזאת, היום אני יודע כמה עלה לי, אבל גם בערכה שלי, זה השיפוץ שעשיתי, אז הנכס שלי יהיה שווה לפחות $160,000. איך אני יודע את זה? כי השוויתי תפוח לתפוח. אם הייתי מתבסס על ה-Zestimate, רואים את זה פה ליום? אז ברדפין הנכס שלי היה שווה $113,000, כי הוא לא משופץ, אוקיי? ועדיין הוא לא מעודכן שהוא שופץ, אז הם לא יכולים לדעת. בזילו הוא בכלל שווה $84,000, ברילטור.קום הוא שווה מחיר אחר, כל מקום הוא שווה מחיר אחר. בגלל זה כל האסטימייטים האלה הם לא רלוונטיים, כי אין להם מושג מה קורה בנכס. שימו לב, הנכס שלי עוד בתמונות, רואים את הנכס עכשיו? כן, רואי. זה הנכס שלנו כשהוא היה לא משופץ, והיום הוא נראה אחרת לגמרי, תשימו לב בתמונות, באמת ברמה מאוד מאוד גבוהה, הכל חדש, המטבח חדש, רצפה חדש, הכל הנכס חדש, ועכשיו שאנחנו עושים ריפייננס, אנחנו באמת נעשה ריפייננס לפי אזור $170,000. עכשיו, כל הסיפור הזה בא ממקום שידענו למצוא את הטלפון של הבעלים, פנינו עליה וידענו בדיוק מערכה של הנכס. עכשיו, אנחנו יכולים לעשות את זה באמת בכל ארצות הברית, כי אנחנו יודעים לקחת תפוח לתפוח, ואנחנו יודעים להבין את עלויות השיפוץ, אוקיי? מאיפה אתה מקבל את ה... סליחה, אפשר לשאול שאלה? כן, ברור. מאיפה אתה מקבל את עלויות השיפוץ? הוצאת את זה מהתוכנה, או שזה משהו שלפי הניסיון שלך? לא, אז גם לזה יש אסטרטגיות, אני עוד מעט גם אדבר על זה ברזולוציות קצת יותר מתקדמות, אבל יש שתי אפשרויות, אחד זה לקחת קבלן, אוקיי? לקחת קבלן שייתן לך הערכה, קבלן, אינספקטור שייתן לך הערכה מדויקת, אני בדרך כלל, אוקיי? במיוחד כשאנחנו עושים הולסלינג ורוצים לעשות פליפ על החוזה, מה שאני עושה בדרך כלל, קודם כל יש לי נוסחה, שאיתה אני יכול להבין כמה בערך שיפוץ יש, איך הנוסחה הולכת, קודם כל נכס שהשיפוץ שלו הוא קוסמטי, אנחנו ניקח $5 עד $10 פר סקוור פיט, זאת אומרת אם הנכס הזה, הוא 1,000 סקוור פיט, נכס בשיפוץ קוסמטי יעלה בערך, אוקיי? זה כמובן תלוי איזה אזור, אם תלך לקליפורניה בנכסי אוגרה, זה כמובן יהיה הרבה יותר גבוה, אבל באזור שלנו, שנכסים קלאסי, קלאס בי,
5 עד 10 לשיפוץ קוסמטי, זאת אומרת נכס 1,000 סקוור פיט, יהיה בערך 10,000 דולר, שיפוץ בינוני, אוקיי, זה בדרך כלל יהיה 15 עד 20 פר סקוור פיט, ומה שנקרא heavy rehab, כמו הנכס הזה, יהיה בערך 40 עד 50 פר סקוור פיט, אוקיי? כשנרצה לעשות עסקת אולסן, אנחנו קודם כל רוצים לראות התכנות, וזה מספיק לנו, על פי תמונות, אני ממש יכול להגיד לך, 1, 2 או 3, והדיוק של זה יהיה בערך ב-90%. אם אתה רוצה לקנות נכס, מה שתעשה, עדיף שתיקח עוד קבלן, פוץ אונדרגרנד כלשהו, או אינספקטור שייתן לך, הערכה קצת יותר מדויקת. לנו יש את האנשי מקצוע שלנו גם, יש לנו 12 קבלנים שלנו, אבל בבסיס, כשאנחנו גם, גם בקורס אנחנו מלמדים, בכל מקום אנחנו יכולים לתת את הערכה לכמה הנכס שווה, על פי הערכה הזאת שנתתי ועל פי הקומפים שעשינו. ברמה של 5-10 דקות אנחנו כבר יכולים לדעת כמה הנכס שווה. בסדר? סלח לי שאני בלי... בלי וידאו, יש לי דלקת עיניים. לא, הכל טוב, אבל זו שאלה מעולה, אני עוד פעם, זה קצת לרדת לעוד רזולוציות, עוד פעם, באמת זה וובינר לא ארוך, אז אנחנו נסים לעשות את זה כמה שיותר קצר, אבל זה כללים באמת קריטיים לכל מי שעושה נדל"ן, כי להסתמך עכשיו על מתווך, או באמת הטעות הכי גדולה להסתמך על זסטימט, זה משהו שיכול להרוס לנו את ה... את העסקה, כי אין בזה שום היגיון. אף אחד לא יכול לדעת מה קורה בתוך הנכס. אף אחד לא יכול לתת לי את הערכה של הפלאמינג מלמעלה. אף אחד לא יכול לתת לי הערכה של החשמל. אף אחד לא יכול להבין מה קורה ברצפה. אז אנחנו מכניסים לשם צלם, רואים לפי התמונות ויכולים להעריך מהר מאוד בדיוק כמה הנכס שווה. אני עכשיו ארד קצת לאקסל שעשיתי לפי עסקאות שנוכל להבין שבאמת כל אחת שונה וכל אחת יכולה לתת לי value אחר. אתם רואים את האקסל? כן. אוקיי. קחו לדוגמה עסקה בנכס, ניתן לכם עסקה שכבר עשינו ריפייננס, אוקיי? ואנחנו ממש נרד לעומק האקסל, לעסקה שעשינו ריפייננס, שכבר כסף שלנו לא בעסקה, והיה לנו עוד אקסטרה כסף, כמו שליאור אמר, גם אחרי שהחזרנו את הכסף, אז קנינו אותה ב-55,000 דולר, אתם יכולים לראות פה גם באסטרטגיה, בקולד קולינג, ממש התקשרנו ללקוח, מרשימה של טייל ולנדלורד, כמו שאמרתי שהוצאנו, שיפוץ היה 20,000 דולר, הוצאות סגירה, אוקיי? עלינו עוד 4,000 דולר, היינו אולין 79,000 דולר, אנחנו מקבלים שם 1,200 דולר, קיבלנו ריפייננס לפי 188,000 דולר, שימו לב, אנחנו ב-75,000 דולר אולין, ב-79 עם ההוצאות סגירה, האינטרסט רייט, לקחנו את זה לא מזמן, אז הוא היה די גבוה, 7.5%, מה שאנחנו גם יודעים שבעתיד אנחנו נוכל למחזר עוד פעם את ההלוואה, וזה גם נקודה שחשוב להבין, ולקחת ריבית יותר נמוכה, היה לנו עוד הוצאות סגירה, חשוב גם לקחת את זה בחשבון, בריפייננס, אוקיי? היה לנו רווח של 13,800 דולר אחרי שהחזרנו את כל הכסף, לא רק שהחזרנו את כל הכסף, גם יצרנו עוד כסף אקסטרה, אוקיי? כל העלויות שלנו, אוקיי? אחרי העלויות החודשיות הכלליות, אם זה property tax, insurance, כל ההוצאות מסביב של ה-repairs, capex, לוקחים את כל ההוצאות הכלליות, 705,000 דולר, אוקיי, יש לנו עוד הוצאות של מימון מן הסתם, משאיר לנו בעצם כמעט break even, 15 דולר בחודש, מאוד מאוד חשוב להבין, אחד, שאם לא היינו מוצאים עוד רווח, אוקיי, אז יכול להיות לנו תזרים יותר גבוה, וזה היה עומד בערך על 150 דולר, הדבר הנוסף שלקחנו, בגלל שיש לנו פורטפוליו מאוד גדול של נכסים, אפשרנו לעצמנו לקחת את זה, אוקיי, ב-60% LTV, ולהשאיר רווח שהוא לא גדול, עם מחשבה בעתיד שנעשה ריפייננס ונגדיל את התזרים. אוקיי, שימו לב, הקאפ רייט פה זה הצורה נקייה על הנכס, אם היינו משאירים אותו במזומן, מבלי הוצאות הריבית, הוא קרוב ל-11%, אוקיי? עכשיו, באמת עוד פעם, חשוב להבין שבעולם סביבת הריבית היום, גם נכסים עם תשואה גבוהה, לא ישאיר לנו תזרים מאוד גבוה, אם אנחנו מוציאים את כל הכסף, אבל הדבר השני, שעוד פעם, לקחנו גם operating expense גבוהים, לאיך שאנחנו עובדים, אצלנו בדרך כלל 35%, אבל עוד פעם, יכלנו לקחת את זה גם ב-50% loan to value, להגדיל את התזרים שלנו, בעתיד לעשות refinance, להגדיל עוד יותר את התזרים שלנו, אוקיי? ואם לא היינו לוקחים את כל הכסף, ומשאירים לצורך העניין 10% בעסקה, אז היינו מגדילים עוד יותר את התזרים שלנו. זאת כבר בחירה שלנו, כל אחד יעשה את זה בצורה שהוא חושב לנכון, עם גידור הסיכונים שלו. מה שמדהים פה, שבעצם הצועה פה היא אינפינט, זה אומר צועה אינסופית, כי אין לנו כבר כסף בעסקה, יכולים לראות עוד עסקה דוגמה, שגם עשינו, שלא מזמן עשינו ריפייננס, קנינו ב-40, שיפצנו ב-30, היינו all-in ב-73, קיבלנו ריפייננס, וזה גם סיפור מאוד מעניין, וחשוב לעשות את הקומפים האלה ממקום אחר.
כי כשאתה עושה קומפים, אתה יודע בדיוק מה נמכר. עכשיו, מה הבעיה הכי גדולה? שהשמיים, לפעמים כל כך, אני אקרא לזה חפשנים, שהם עושים אלה בבעלה, וזורקים חזה בלי בכלל לחשב. העסקה הזאת הספציפית, כמו שקרה לי באמת בעשרות עסקאות, השמיים ראשון נתן לי קום של 135, אמר לי, נכס שווה 135. מה שלא היה רע, כן? כי העסקה הזאת הייתה ב-$70,000. אבל אני רציתי לקחת שווי יותר גדול, כי רציתי כמה נכסים בכלל לא לעשות להם ריפייננס. כן, אז אמרתי, טוב, אני יוציא פה יותר, ועוד איזה שני נכסים אני לא אעשה להם בכלל ריפייננס. אמרתי, נשחק עם זה. הרערתי, הוא לא רצה לקבל דיור, קיבלתי עוד אפרייזר, כן, אחר, ואפרייזר אחר נתן לי $207,000. למה? כי אני הבאתי לו קומפי, אמרתי לו, תקשיב, 1, 2, 3, אתה יכול להתווכח, אבל זה המספרים. הוא לא האמין לי, השני בא, אומר לי, כן, ברור, אתה צודק. נתן לי $207,000, עשיתי ריפייננס, כמו שאנחנו יכולים לראות, לפי 65 LTV, החזרתי עוד $19,500, אני בנט קשפלו, אוקיי? שלילי פה, מינוס $4, אבל אני יודע שבשתי נכסים אחרים אני מכניס עוד $2,000, מה שבסוף ייתן לי על שלושתם עוד $2,000, ובנכסים האחרים, עוד פעם זה קצת להיכנס לדברים אימוניים, אבל אני לא ממחזר אותם, זאת אומרת אני לא משלם עליהם הוצאות סגירה. ליאור, אני רואה שהוא עושה ככה עם הראש, כי הוא מבין בדיוק למה עשיתי את זה, וזה מאוד מאוד חשוב. יש גם פה 12% תשואה, באמת, מכל קולינג, משיחה פשוטה שעשיתי לבן אדם הזה, דיברנו, היה לו חשוב, במקרה בחור מישראל, היה חייב את הכסף דחוף, והתקדמנו, ושימו לב איזו עסקה מדהימה קרתה פה, הוא באמת גם עשה את שלו, כי הנכס היה במצב נורא, הוא עושה כספים, כל הזמן היה לו תיקונים ושיפוצים, הוא לא יוכל לנהל אותו, ובסוף, כמו שאנחנו אומרים, ווין ווין לכולם. אני חושב באמת בדוגמה הזאת שהראית, הכסף שמוציאים החוצה, בסופו של דבר, אם קונים איתו נכס ולא ממנפים את הנכס כרגע, אז אפשר לראות את המשכנתה כחבילה אחת. כלומר, יש את הנכס הראשון שממנו הוצאנו את הכסף שהוא ממונף, ואפילו אם יש תזרים שלילי קטן, ועם הכסף הזה עכשיו קונים נכס נוסף שמייצר תזרים חיובי, אז בסך הכל אפשר לראות את הנכסים האלה כפקאג' אחד שתומכים במשכנתה הראשונה. בדיוק, נכון. ומה שחשוב שבנכסים האחרים לא היה לי הוצאות סגירה, כי לא עשיתי פייננס, קניתי אותם במזומן. אז הם מגבים על הנכס הזה פשוט, וזאת גם הסיבה שעשיתי את זה. כשקצת מתחילים להיכנס ליותר דברים, מתחילים להבין את המשחקים המימוניים שאין לזה גבול. אם הייתי אגב לוקח את הנכס הזה במזומן, שימו לב מה היה קורה, היה לי כמעט 11% תשואה על הנכס. בלי קשר שהוא שווה, אם אני שם אותו היום בשוק, קרוב ל-$210,000. אוקיי? עכשיו יש לנו גם את העסקה ברייט, שקודם כל דיברתי עליה, קנינו אותה ב-40, שיפצנו ב-40 במזומן, קנינו אותה עם קרן תוך שבוע, ב-81,500 עולים, כמו שאמרנו, ARV, נתתי פה באמת נמוך ב-$150,000, למרות שאני חושב שיותר מ-$170,000, אוקיי? אנחנו אמורים לקחת פה באזור ה-7% תשואה ריפייננס, אוקיי? מה שישאיר לי בסוף, $140 אחרי שנחזיר את כל הכסף חזרה, וגם ייתן לי עוד $15,000 אקסטרה. שימו לב, לא רק שאנחנו מחזירים, זה לא רק BRRRR, זה BRRRR עם פרופיט. BRRRRP, אוקיי? שגם זה קורה. מה שהכי חשוב, שהתשואה שלנו היא אינסופית. אין עוד מקום בעולם, אני באמת אומר לכם, שאפשר לעשות את זה. צריך כמה דברים שיקרו. אחד, להביא נכסים מתחת למחיר השוק, אוקיי? עוד מעט אני אתן כמה כללי אצבע לזה. אחד, מתחת למחיר השוק. שתיים, שנהיה בתשואה גבוהה, במיוחד יותר גבוהה מהאינטרסט רייט. אוקיי? ואז ללכת לבנק, למחזר את זה, לדעת לנהל את זה נכון, לדעת לשפץ את זה נכון, ובום, אפשר להגיע ככה באמת למאות, גם לאלפי נכסים. ושוב, התשואה אינסופית, כי אין כבר כסף בעסקה. אין כבר כסף בעסקה, נכון. עוד דוגמה נוספת שעשינו אולסל, אוקיי? זה גם סינגל פמילי, שמנו בחוזה ב-$90,000, השיפוץ, אוקיי? שהערכנו באמת שיפוץ מאוד מאוד קוסמטי, של $10,000, ARV, הערכנו באזור $150,000, נמכר לקונה בתוך יומיים, שלחנו לו את התמונות, מאוד אהבת האזור, מאוד אהבת הנכס, סגרנו אותו ב-$110,000, זאת אומרת, אנחנו שמנו על חוזה, אחר כך עשינו משהו שנקרא assignment, כן, נתנו לו עוד חוזה, מי שקצת נכנס לעולם האולסל מבין מה זה, ואז אנחנו עברנו את, קיבלנו את המרג'ן, $20,000, בין החיבור, בין המציאה של העסקה, למציאה של הקונה, כולם היו פה מרוצים, אוקיי, זה נעשה ב-SMS, ממש שלחנו לו SMS, היי, ג'ון, אם אני לא טועה, קראו לו, this is Jake, זה הטקסטר של השלחת ההודעה, I wanted to know if you would like, if you would think of getting a proposal for this. שימו לב גם מילים קצת שונות, כי יש קריירים כמו AT&T ו-Ryzen, שיש מילים כמו interested, או cash, שלא רוצים, אז אנחנו צריכים לדעת איך לשחק עם המילים.
אם אתה רוצה לקבל הצעה לנכס הזה, הוא אמר לי כן, מהר מאוד, שאלתי אותו, can you jump on a quick call, דיברנו, ממש, טק, טק, לא פגשתי את הבן אדם, שלחתי לו חוזה, חתם על החוזה, ראה את הנכס, כמובן ראה את הנכס ואז חתם על החוזה, נגמר הסיפור, $20,000, היה לנו תוך שבועיים בבנק, פה נתתי נוסחת הערכה כללית לאולסט, מאוד מאוד חשוב, כמו שאמרתי, ARV, אנחנו רוצים על ידי הקומפים שלמדנו לחשב, צורך העניין ARV הוא $160,000, פה $150,000, כפול 0.75, למה 0.75? זה יכול להשתנות, 0.7, 0.8, כי אנחנו רוצים בסוף, אם אנחנו נקנה לצורך העניין את הנכס, אנחנו נרצה אפילו להיות ב-0.7, כי אז כשנלך לבנק, אנחנו נרצה שהבנק ייתן לנו loan to value, הלוואה, היא בערך תהיה 70%, אולי 65%, אולי 80%, תלוי בכל בן אדם, אם נרצה למכור אותה באולסל, אנחנו נרצה שהיא תהיה לפחות 0.75, כי אנחנו בעצם רוצים לתת 25% דיסקאונט לאותו קונה קצה. אז אם ניקח ARV כפול 0.75, okay, זאת אומרת 75% מהvalue, מינוס the repairs, כי כמובן יש פה לצורך העניין $10,000 repairs, מינוס ה-assignment fee, כי זה מה שאנחנו רוצים לקבל, נגיד רוצה לקבל פה $20,000, זאת הערכה לכמה הנכס יהיה שווה. פה הקונה היה מוכן אפילו לשלם יותר. רציתי, אמרתי, מספיק לקבל פה $10,000, שיווקתי את זה קצת יותר, בגלל שהיה במקום כל כך אטרקטיבי, קיבלנו עליה גם $20,000. אוקיי? אז באמת נוסחה פשוטה, זה באמת עסק שדורש הרבה השקעה, אבל כשלומדים לעשות אותו ומבינים את הרזולוציה, באמת אין לזה גבול. יש שאלות עד עכשיו? אין שאלות. בואו נעבור לחלק האחרון של המצגת. ניתן כמה כללים, זה לא חלק מהרצאה, אבל כמה כללים חשובים בעצם להביע הערה, כללי אצבע כמו שדיברנו, למי שכל מי שרוצה. רואים את זה ליום? רואים את אז כל מי שיוצא בסופו של דבר לקנות את הנכסים לעצמו, כן, מאוד חשוב שיהיה כך את כללי אצבע האלה, כמו שקודם שאלו אותי, יש כלל אצבע שאני עושה לשיפוצים, לא הכנסתי אותו פה, אבל אני מאוד אוהב להשתמש בו כדי לקבל רזולוציה ראשונה, בכלל אם הנכס שווה או לא, יש חוק ה-1%, מה זה אומר? אנחנו רוצים שהסחירות תהיה לפחות 1% מהמחיר שמסיים את הנכס, זאת אומרת, אם הנכס, אנחנו all in בנכס, כולל שיפוץ, כולל הוצאות סגירה $100,000, אני רוצה לקבל לפחות $1,000 סחירות. הסיבה היא פשוטה, okay, שהיום, במצב של השוק היום, okay, ב-$1,000 סחירות, זה ייתן לנו בערך 12% ברוטו. אחרי זה אנחנו נלך לחוק השני, 12% ברוטו, בחוק ה-50%, למי שיקח חברת ניהול חיצונית ולא יעבוד כמוני קבלנים משלנו, צריך לקחת בערך 50% הוצאות. מה זה 50% הוצאות? זה ה-property tax, זה insurance, זה ההוצאות של השיפוצים מסביב, פלטמים וכדומה, ישאיר לנו בערך $500 בחודש. $500 בחודש ייתן לנו בערך 6% נטו, אוקיי? אז בשוק של היום, עם הריבית שלהם, הייתי אפילו לוקח 1.5%, מה שייתן לנו 18% ברוטו ו, אוקיי, 9% נטו. ואז אנחנו נדע שאנחנו נהיה במספרים, אוקיי? חוק ה-70% אומר שאנחנו נרצה לקנות את הנכס ב-70% מה-after repair value, והסיבה לכך היא פשוטה, כשנרצה לעשות ריפרס, okay, אם קנינו את זה ב-30% דיסקאנט, זה מה שזה אומר, 70% after repair value, נלך לבנק, הבנק לצורך העניין ייתן לנו 75% loan to value, זה אומר שכולל ההוצאות סגירה, נחזיר את כל הכסף שלנו חזרה, ונתגלגל הלאה לעסקה הבאה, בעצם אנחנו קונים את זה נכון ביי, משפצים את זה נכון ריאב, מזכירים את זה נכון על ידי ניהול עצמי שלנו, על ידי חברת, ניהול חיצונית, עושים ריפייננס על ידי קשר עם לנדר פרטי או עם הבנק, וחוזרים על התאריך עוד פעם. Okay? אז ככה, בקצרה, זהו, עשיתי לעשות את זה כמה שקד, יש איזה שאלות עד פה? כפיר שאל, בהתחלה בחודשים הראשונים אני מבין שההשקעה שלנו היא רבה, כמה שעות ביום לניסיונכם, אז כמו שאמרו פה בהולסל, בדרך כלל, אני אומר, הדבר הכי חשוב זה קודם כל להסתכל על זה כעסק, אוקיי? מי שרוצה, ויש לי הרבה חברים הייטקיסטים, שאומרים, אני אדגיש לזה שעה בשבוע, והעסק יעבוד, ואני אקח עובדים,
אני לא מאמין בזה, כמו שפותחים מסעדה, זה לא בא על הדרך, כמו שפותחים חדר כושר, זה לא בא על הדרך, צריך להשקיע לפחות, הייתי אומר, 3 שעות ביום, אוקיי? גם אם יש לכם עוד עבודה, כמו שראיתם פה הרבה חבר'ה, זה אפשרי, אבל לפחות 3 שעות ביום. עוד שאלה חשובה, שואלים אותי מה ההוצאות, אז בהתחלה בשיווק צריך להשקיע 2,000-3,000 דולר, עם הזמן אפשר גם להגדיל את התקציב, אבל בסוף זה פרייסלס, כי כל עסקה שאתם יכולים לעשות, נגיד עסקאות ממוצעות שלנו 22,000 דולר, כל עסקה שיכולה לתת לכם תקציב שיווק לשנה שלמה, ואז בעסקה אחת תגדילו את התקציב שיווק, לאט לאט תגדילו את ההכנסות שלכם, יש הרבה חבר'ה שממש, זה נהיה העסק העיקרי שלהם, הרבה סטודנטים שלנו, עשו הסבה מסחירים לזה שזה העסק המרכזי שלהם, ובאמת שינו את החיים שלהם, בין אם לעשות טרנזקציות אולסל, בין אם לקנות לעצמם, בין אם לעשות פליפים, יש חבר'ה שהתחילו להתעסק באדמות ועושים בנייה חדשה, בקיצור השמיים עם הגבול, כי אתה בסופו של דבר מגיע לעסקה, וזה מה שמאוד מאוד חשוב להבין. רואים אותי? באמת כמו שגל אמר, מי שחושב שזה ככה הכנסה מהצד של שעה בשבוע, זה לא זה. זה ממש להקים עסק, כמו שראיתם את החבר'ה, באמת ליאור שעלה וברק ועידן, זה all in מה שנקרא, לבוא ובאמת להפוך את זה לעסק, השמיים הם הגבול. כל אחד גם יכול לקבוע לעצמו את הגבולות גזרה שלו, זאת אומרת אם אתם רוצים עסקה אחת בחודש או עסקה בשבוע, אז למעשה לפי זה אתם מידת ההוצאות שלכם ומידת הזמן שתשקיעו בעסק, אבל זה לא בוא נפתח חנות באמזון כזה ומישהו ינהל לי אותה ונשלם 100 דולר בחודש וזה יעבוד. זה להיכנס לזה, זה ללמוד את התחום, להשקיע את הזמן, ועם הזמן לגדול, ובמקום לעבוד בתוך העסק, בסופו של דבר המטרה שלנו, אני יודע, שלי ושל גל, בעסק הזה, לעבוד מעל העסק, לנהל את העסק, שיש לנו עובדים, אבל לא בהתחלה, גם אני וגם גל. לעבוד בתוך העסק ולהבין את העסק, וכשמכשירים אנשים, להכשיר אותם על סמך ניסיון. אין ספק שקודם כל לעשות את הכל בעצמכם, ללמוד, הרבה יותר קל גם במסעדה, לבוא ולנהל את העובד מטבח, אם אתם באתם ועשיתם את זה, אפילו שבוע, שבועיים, 3 שבועות, השתפשפתם ואתם יודעים מאיפה באמת הקשיים של העסק, ומה הטלפן צריך לעבור, ומי שמנהל את התוכנות צריך לעבור, ומה זה באמת להתקשר ל-100 שיחות ללקוחות, וכמו שליאור אמר, לקבל לפעמים מילים לא הכי יפות, וברגע שאתם באמת מבינים את העסק מלמטה, קל לכם אחר כך לנהל אותו גם מלמעלה, ולשחרר לכם את הזמן, לחשוב על אסטרטגיות, ואני יודע שגל כל הזמן חושב על איזה אסטרטגיות אפשר לבוא ולהגדיל את העסק, איזה עוד עובדים להביא, איזה שווקים, איזה סוגי נכסים, איזה מה לעשות עכשיו שריביות או לא, זה השוק הופך לקונים, וכמו שגל אומר, אנחנו עכשיו מוכרים למוכרים את הירידה שבאה בעקבות עליית הריבית. אז כל הסוגי אסטרטגיות... מוכרים להם את המשבר, לא רק את הירידה, מוכרים להם את המשבר של 2008, לא יודעים אם המשבר יקרה, אבל אם אנחנו קונים כבר במחירים של 2008, אז הסיכון שלנו אוטומטית מאוד מאוד יורד. זה מאוד חשוב להבין. כן. אז זהו, חברים, יש לכם שאלות? לי יש שאלה. דיברתם על שעתיים שלוש ביום מבחינת הלידינג בסגירת עסקאות. ברגע שסגרתם את העסקה, כמה שעות או אולי איך אנשים מצליחים לנהל את השיפוצים בשלט רחוק, מציאת דיירים וכל הדברים האלה? כי יש גם את השלב השני אחרי מציאת הנכס וקניית הנכס. כן, אז עוד פעם, גם בקורס אנחנו נכנסים לזה, אני במקרה, אני יכול לספר מהעסק שלי, יש לנו עסק שאנחנו עושים הכל אינאוס, החברת ניהול שלנו, הקבלנים משנה שלנו, הכל אנחנו עושים בעצמנו. זה לא מחויב לזה, עם הזמן כל אחד יכול להביא את העסק שלו למצב כזה. יכול להגיד לך שבהתחלה, אוקיי, אם אתה עושה אולסל, אתה לא צריך להתעסק בזה, אתה רק מוכר את החוזה. כמו שראינו, A to C, והרווחת 20,000 דולר. אם אתה רוצה להתחיל לקנות עסק של buy and hold, אתה צריך או לעשות את זה ולבנות מערך בעצמך ולהגיע לשטח ולקחת עובדים, אתה יודע, מהום דיפו, ממקומות כאלה ואחרים, ולבנות חברת ניהול, מה שלוקח זמן ובהתחלה מאוד קשה לעשות, או לקחת קבלן חיצוני, איך אתה עושה את זה? לפרסם לצורך העניין בפורום כמו נדלן ולעניין, מישהו מכיר קבלן במילווקי, ייתנו לך הרבה פידבקים, אוקיי? אם 5 אנשים ימליצו לך לקבלן אחד, כנראה שהוא טוב, אוקיי? כנראה שהוא טוב, שווה לך לעבוד איתו. אותו דבר, חברת ניהול. איזה חברת ניהול אתם ממליצים? בום! ימליצו לך באוהיו על בחורה בשם חד, כנראה שהיא טובה, אוקיי? אם כולם אמרו לך, אל תיגע בבן אדם הזה, אל תתעסק בו. אז יש לך קבלן, יש לך נכס, יש לך מי שישפץ את הנכס, יש לך מי שינהל את הנכס,
אוקיי? כל מה שאתה צריך עכשיו, אם קנית נכון, קנית ב-30% דיסקאונט, ללכת לבנק או מלווה חיצוני, אותו דבר, מפרסם, מישהו מכיר מלווה כזה וכזה, במקרה ליאור עובד עם 100 מלווים, פונה לליאור, או עוד פעם, כל אחד לפי רצונו, מקבל תנאים, שיתנו לך תנאים טובים, היום גם למשקיעים זרים, גם לישראלים, יש תנאים מצוינים, כמעט כמו לאמריקאים, היום באמת זה הרבה הרבה יותר מתוחכם, מה שהיה לפני 5 שנים לצורך העניין, באת, קיבלת הלוואה, בתנאים טובים, הוצאת את כל הכסף, התקדמת, זה הכל, simple as that, אוקיי? מה שכן חשוב, אחד, זה למצוא מתחת למחיר השוק, זה הדבר הכי חשוב, באמת, עושים את הכסף בקנייה, וגם מאוד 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 חשוב, אוקיי, חברת הניהול, כי אם אתה טיפול בחברת ניהול לא טובה, כל לא ישווה, אוקיי, יש, אז לא מדבר גם על הגנבים, אני מדבר על חברת ניהול, שכל דבר זורק אתך איזה מישהו, לא בודקת, אז מאוד חשוב להתייעץ עם כמה אנשים על חברת הניהול. אני חושב שגם השאלה שלך, זה ענף מאוד ספציפי בעולם הנדלן שהוא גדול מאוד. במסלול שלנו אנחנו מלמדים הולסלינג כבסיס לחופש כלכלי שכולנו רוצים ושואפים להגיע אליו, אבל מה שאתה מדבר זה ענף מאוד ספציפי שאתה באת עסקה על חוזה ולא סגרת את כל ההולסלינג המלא, כלומר לבוא ולמכור את החוזה, זאת אומרת יש לך אופציה לחוזה ולבוא ולמכור את החוזה ולייצר רווח למעשה, אלא באותו נקודה שאתה משתמש בהולסלינג למעשה בשביל ליצור לעצמך פורטפוליו, שזה מה שכולנו בסופו של דבר רוצים לעשות, גם אם אנחנו מוכרים עכשיו את החוזים ויצרנו 100-200 אלף דולר בצד, אנחנו לא שורפים את זה בקזינו, אנחנו לוקחים את זה וקונים נכסים, ואחר כך עושים להם את ה-BRRR בסופו של דבר, ואתה נכנס פה לנקודה מאוד ספציפית, של מה אני עושה אחרי שלמעשה יש לי נכסים, איך אני מנהל אותם, איך אני משפץ אותם, וזה נכון לכל תחום הנדלן, לא משנה אם אתה עושה הולסלינג או לא, גם אם תקנה ב-MLS, בסופו של דבר, כי זאת אומרת, תקנה ביד שתיים או תקנה בשוק, בסופו של דבר אתה צריך לשפץ ולנהל, ואנחנו נוגעים בזה בקורס, זה לא הגרעין העיקרי של הקורס, אבל הקורס הזה באמת מאוד מקיף, אנחנו נוגעים בכל הדברים, והבאנו גם מומחי מס, והבאנו מומחי מימון, ומנסים לגעת באמת בהכל, כמובן שאי אפשר לגעת בהכל, אבל אני מאמין, אני תמיד אומר, אני מלמד מה שאני עושה, אני מלמד מה שאחרים עושים, אני לא אלמד עכשיו בנייה חדשה, כי עוד לא בניתי, אני לא אלמד עכשיו, לא יודע, לעשות סלף סטורג' כי לא עשיתי, אני מלמד מה שאני עושה, שזה הולסלינג, ובסופו של דבר, רכישת רנטלים לבאי אנד הולד, זה מה שאנחנו עושים, וזה מה שאנחנו מלמדים, ממש A to Z, כולל דברים שמאוד חשובים לנו, בעלים של חברת טייטל, ואת כל הקול-קולרים שלנו, ואת כל הטקסטרים שלנו, שאנחנו מביאים, והליד ג'נריישן, והאקוויזישן מנג'ר שלנו, והדיספוזישן מנג'ר שלנו, ובאמת דמויות שעובדות איתי, ויועצי מס, ועורכי דין, ורואי חשבון, כי זה בסופו של דבר, כל זה קשור לעסק, וחשוב לעסק. מקווה שעניתי. אין שאלה שתשאלו אותנו שאנחנו יודעים, שלא נענה לכם, גם במהלך המסלול, אם פתאום תרצו, אפילו אם זה לא בקור, אפילו אם זה לא בתוכנית הלימוד הכללית של הקורס הולסלינג, תשאלו משהו שעשינו, אנחנו נענה לכם בשמחה, גם בקבוצה שלנו וגם במסלול, אפילו אם זה לא בקור, אנחנו שמחים לעזור. כן, אוקיי, תודה. בכיף. יש עוד שאלות, ערן שלח לי שאלה, פשוט אני יכול בטלפון, ערן אתה רוצה לשאול את זה בלייב? כן, אהלן. היי ערן. זה ערן אגב, במסלול החדש, יש לו כמה עסקאות בחוזה, ומדבר איתי הרבה, רק לפעמים אין לי זמן. לא, הכל בסדר, אתה עוזר, באמת גל עוזר מעל ומעבר, ובאמת חשוב להגיד שאני מקבל ממנו מענה בכל שעה, אנחנו ככה לנו... התחלנו חזק והיה לנו כמה, באמת כמה עסקאות שנסענו גם למישיגן ובדקנו אותם ובלייב הוא ענה לי על הכל ובאמת אין מילים באמת לתאר את העזרה שאנחנו מקבלים פה. אז באמת ערן, למי שלא הבין, הוא כבר נרשם למסלול הקרוב של יוני וכבר צפה בהקלטות וכבר עושה עסקאות. אז זה מדהים. ועוד חתיכת עסקאות. עזרה באמת אדירה מגל. זהו, אז יש לנו באמת עסקה עכשיו שבאמת העסקה הראשונה שאנחנו כבר חתמנו, אנחנו כבר בתוך אסקו, וזה בעצם בשש נכסים, 7 דלתות, מבן אדם מבוגר שרוצה להתפטר בכל הנכסים שלו. אז הייתה לי שאלה, אני לא עכשיו יעלה את כל הפרטים של העסקה וזה, אבל הייתה לי שאלה לגבי מה שהעלית פה בטבלה על כל הנושא של ה... של הריפייננס ולקבל חזרה את הכסף, שבעצם גם דיברתי איתך על זה בפרטי,
אז בעצם אם אנחנו בתור התחלה לא שמים מזומן בעסקה, אנחנו בעצם הולכים, יש לך את האופציה של לעשות או hard money, או שבעצם אני אמרתי, יש לי משקיעים מישראל שרוצים לשים כסף, להביא את זה בעצם בתור הלוואת חוב, קראת לזה, שכאילו אני סוגר, הוא סוגר אצלי את הכסף נגיד. לא, אני קראתי לזה, כן, אבל זה, תשימו לב איזה מדהים, בן אדם נכנס לנדלן ממקום אחר לגמרי, ופתאום נכנס לעוד דברים ועוד דברים, וכל פעם צצים דברים, אז מה ערן הבין, כי דיברנו, שבסוף יש אפשרות לקחת hard money, ויש אפשרות גם לקחת ממשקיעים פרטיים, ישראלים, הלוואה שנקראת הלוואת חוב, שבעצם המשקיע נותן לו לצורך העניין בריבית של 9%, הדבר הכל כך יפה בהלוואת חוב, זה יותר מאמץ וחוזים והכל, ניכנס לזה, כי אין לך הוצאות סגירה גבוהות, כשאתה תיקח לצורך העניין מלווה אמריקאי, הוא ייקח לך משהו שנקרא 2 points לצורך העניין, או 3 points, שזה אחוזים העסקה, עוד מלא underwriting fee, ומלא מלא מלא כאלה וכאלה junk fee, אוקיי? כשאתה לוקח מלווה חוב, זה הרבה מאמץ, אבל אם תיקח את זה, אתה תחסוך את כל הוצאות הסגירה, זה חשוב. אז מה השאלה היה? אז השאלה בעצם, שאני קצת מחשב את המספרים, אז אוקיי, אז אם לקחתי hard money, אז לצורך העניין אם אחרי חצי שנה או ארבעה חודשים קיבלתי בעצם את ה-loan to value על כל שזה בעצם שש נכסים, אז זה ייקח אולי קצת יותר זמן, אבל קיבלתי בעצם את הכסף חזרה, אבל אז אני יכול לסגור את ההלוואה באותו רגע ולהתחיל לשלם רק את המשכנתה על ההלוואה שלקחתי. אם אני בהלוואה של ממשקיעים שהכסף שלהם סגור לשנה, אז עכשיו אני יכול להיות לי מצב שבחודש שישי קיבלתי את הריפייננס, קיבלתי אומנם את הכסף, הרווחתי גם בוא נגיד $50,000 מכל העניין הזה, אבל אני צריך להמשיך לשלם להם את הריבית שלהם עד סוף השנה, ולשלם את הריפייננס בעצם. יפה, השאלה מעולה, אז יש שתי אפשרויות, אוקיי? קודם כל אחד, אתה יכול לקחת את הכסף הזה, להתמנף איתו לעוד עסקה, בסדר? אוקיי? זה דבר ראשון, אם נתת להם לין ראשון על הנכס הזה, אז אתה צריך לתת לין חדש. דבר שני, תמיד תוכל לעשות סעיף בחוזה, שאם עשית ריפייננס לצורך העניין, אתה מוציא אותם החוצה, יש לך אפשרות לצורך העניין להוציא אותם החוצה עוד 8 חודשים. כי אתה יכול לעשות ריפייננס גם לא תוך חצי שנה. אם התשואה שלך היא 15% נטו, ואתה נותן להם 9% נטו, יש לך פה מרג'ן, אז אתה יכול לעשות את הריפייננס גם עוד שנה. אתה לא חייב לעשות אותו תוך חצי שנה. אם אתה רוצה להתמנף לעוד עסקה, זה כבר עניין שלך. אבל בסוף אתה יכול לעשות, אתה יודע, מה שראו בעיניך. אני, מה שהייתי עושה בעסקה כזאת, הייתי ממשיך אותה עד הסוף. עושה ריפייננס בעוד קרוב לשנה, מחזיר להם את הכסף, וזהו, מתגלגל עליו. נותן להם בעצם את הקרן. אוקיי, ואם בעצם הם רוצים, ואם הם רוצים משהו כמו שהם אומרים, אוקיי, במקום הלין, הם רוצים נגיד, לתת להם הבטחה, שנגיד במקום הכסף, אני מביא להם בית בסכום הזה. זאת אומרת, אני יכול לצאת מה זה, ולהביא להם בית שהוא כביכול, אני הבאתי אותו ב-70, הוא שווה 100, וככה אפשר. אבל עניין חוזי שלך, אתה יכול, לא הייתי עושה את זה, לא הייתי נכנס מהלוואת חוב, לאחר כך אפשרות לעוד בית, אתה מסבך את עצמך מבחינה משפטית, אבל מה שהייתי עושה, הייתי מחזיר להם, הכל עבד, כמו שדיברנו, הכל עבד, באתי, הצעתי לכם את זה, קיבלתם 9% שזה מדהים, אוקיי, עם לין על הנכס, זאת אומרת שיעבוד על נכס, אם חלילה לא עמדת בהבטחות, הם בעצם לוקחים את הנכס, שזה בעצם ריבית מובטחת שאתה נותן לו, ואם אתה לא עומד בזה, הוא לוקח את הנכס, סיימת את הסיפור, הצלחת, הדבר הבא, תבוא, תמצא לו נכס, כמו שאמרנו, אתה יכול לפתוח מזה עוד נכס, עוד עסק, כשאתה בא, מוצא לו את הנכס, לוקח את ה-wholesale fee שלך, אוקיי, את ה-assignment fee, מרוויח, מנהל לו את הנכס, לוקח דמי ניהול, שהוא שמח שתיקח לו 10% דמי ניהול, כי אתה מעולה ותהיה dedicated לזה, אתה תשמח כי תקבל 10%, אחרי זה יש לך גם חברת שיפוצים שאתה יכול לפתוח, מהדבר הפשוט הזה, כמו שדיברתי איתך הרבה, אתה יכול ממש לפתח עסק שלם, אבל לא הייתי כותב בחוזה, במידה וזה, אתה קופץ לנכס אחר. תסיים את זה, תעמוד בהבטחה שלך, קפוץ לדבר הבא. אחלה, אוקיי. אז מה שאני בעצם מבין גם מתוך זה, שאני צריך לכוון גם, כי נגיד ספציפית ההלוואות שאני עושה, אין לי אופציה לסגור אותם, אם אני חייב לסגור אותם לשנה. אז אני יכול לכוון שאני... אתה יכול לסגור אותם כמה שאתה רוצה, זה אתה מול המשקיע, זו החלטה שלך. בדרך כלל, אתה יודע, נהוג לא פחות משנה, אבל אתה יודע, בינתיים בפרינדס אנד פמילי, אתה יכול לסגור אותם מה שבא לך. אז אני אכוון שכל הריפייננס יסתיים בערך בשנה, ככה לא לי... בדיוק, אין סיבה שלא תעשה את זה בשנה. זאת אומרת, מה לחוץ לך עכשיו להוציא את הכסף כשאתה בינתיים מקבל תזרים? כן, זה גם נכון. כן. לניצן פה גם יש שאלה אחת עם... אהלן חברים. אהלן. מה נשמע? אבל באופן עקרוני, כי כן התחלת ואמרת, אלא אם כן אתם רוצים לקחת את הכסף, לעשות את הריפיינס בשביל להמשיך לפרויקט הבא.
אז בוא נגיד, ובתוך הפעולה הזאת, אז אנחנו קצת נגטיב, בגלל שאנחנו בעצם משולמים על שתי הלוואות. זה גם שיקול, זאת אומרת, זה לאו דווקא... מה הכוונה נגטיב? למה שתהיה נגטיב אם אתה לוקח 9% והצועה שלך היא 15%? לא, ברגע שאני אקח את הריפייננס. אם אתה תיקח ריפייננס, ברור שתהיה נגטיב, אבל אתה יכול לקנות עוד נכסים. בדיוק, אז אני אומר, זה גם שיקול, זאת אומרת, זה לא חייב להיות משהו שמפיל בעצם את האסטרטגיה. חלילה, ברור. אני אומר, אתה יודע, אתה רוצה גם למזער את הסיכונים, במיוחד בהתחלה, שיהיה לך עוד ניסיון, ותדע שאתה יודע לייצר 5 עסקאות בחודש, אז אתה אומר, אני עושה את זה בקלות. אבל עוד פעם, זה לוקח, אתה יודע, עוד חצי שנה, אתה יודע, אלוהים גדול, תעשה את השיקול שלך לפי מה שתרגיש ולפי מה שהעסק שלך יהיה באותו יום, אתה יודע, זה לא עכשיו להתחיל לחשב מה יקרה עוד שנה. אני עובד במה קורה עכשיו, עושה פעולות שמייצרות כסף, יודע שאני סוגר 4 נכסים תוך זה, אין לי בעיה להתמנף, כי אני יודע שנעשה עוד פעם לפעמים. אוקיי, מדהים, תודה רבה, ואני אנצל שנייה את הבמה, כמה מילים, אם יש פה חבר'ה ששוקלים עכשיו אם להיכנס או לא להיכנס לקורס. ספציפית עלינו, אנחנו כבר חיים פה קרוב ל-15 שנה, 12-13 שנה, עושים עסקים ביחד. אנחנו אפילו לא התחלנו את הקורס שלנו, שנרשמנו אליו, שאני בטוח ששם נקבל עוד ערך מוסף אדיר, כי זה משתנה, וזה באמת להבדיל מקורסים אחרים, הקורס הזה הוא בלייב, מי שראה קצת קורסים ועשה קצת סקר שוק, אז זה ערך אדיר. אבל באמת, מי שקצת שוקל, יושב על הגדר, חייב להגיד לכם שתעשו את ההחלטה הזאת, כי יהיה לכם, סתם לדוגמה, בכמה מילים על העסקה הזאת, אני לא מכיר עסק שאפשר להגיע למצב תוך כמה חודשים שלוקינג בק ברטרו, אתה בעצם לא השקעת, שזה מה שבעצם אפשר לעשות עם האסטרטגיה של ה-BRRR. אז לאנשי עסקים בינינו פה, לאנשים שחושבים לעשות את זה, קחו את זה כשיקול מטורף מול העיניים, כי אישית אני לא מכיר ביזנס, ובאמת אנחנו באנו מהכי למטה בתוך הביזנס בארצות הברית, מהעגלות, חנויות ומרקטינג וכל הדברים, ועד היום לא ראיתי משהו שהוא שווה ערך לזה. והקורס הזה, שימו לב שאפילו לפני להתחיל אותו בלייב, אפילו מהקלטות, אשכרה תצליחו לגעת בהזדמנויות האלה, ועם תמיכה מטורפת, שזה הכי חשוב בכל משהו שאנחנו עושים, שזה מנטורים, ואשכרה להתגלח על הזקן וטעויות של אנשים אחרים שהם יקחו איתכם יד ביד עד ההצלחה. אז מכל הלב, אז בוא באמת, איזה מהעסקאות שלכם בינתיים הכי אהבת? רק התחילו, אבל יש להם עסקה שהיא כמו שנה עבודה של אנשים. אז יש פה עסקה, באמת, גם גל אמר לנו משהו שאנחנו באופן אישי הבנו שזה הכיוון הלכת אליו, שזה באמת לחפש את הסיפור בעסקאות. הטייר לנדלורד, המושג הזה, כשאתה מתחיל לפגוש את זה מול העיניים, אז זה סיפור אחר לגמרי. נגיד העסקה הזאת מדובר בבן אדם בן 80, איש חמוד, שאין לו למי להעביר על את הביזנס, כי זה ביזנס לכל דבר. את האמת, בכמה ימים שהסתובבנו איתו, גם למדנו ממנו הרבה, הוא עושה real estate משנות ה-70, קיבל את כל החוותות, את הריסשן של 2008, ואת הקוביד, ואת הכל. Wow. אני חושב אבל שזה הלקוח האידיאלי שלנו, שכולנו מכוונים אליו. בעזרת השם, המספרים המשיכו לעשות שכל, אנחנו עושים את המקסימום גם, אתה יודע, מניסיון בעסקים אחרים, לא להתאהב בעסקה, לא להישאר במקום של ההייפ של ההתלהבות, אם זה לא יהיה זה, זה יהיה משהו אחר, אבל כרגע זה נראה טוב, אנחנו משגעים את גל, זה 16 פעם ביום בערך, וזהו, אבל באמת, כאילו, באופן כללי, הכלים שמקבלים פה, גם אם זה לא היה העסקה הזאת, האסטרטגיות שקיבלנו פה בזמן קצר, זה mind blowing, באמת, כאילו. מדהים. יפה, ואיך בינתיים נראית האופרציה שלכם? כרגע אנחנו באמת נכנסנו לזה בכל הכוח שנינו. מהר מאוד הבאנו את ה-VA בשביל, אנחנו באים גם מעסק של טלמרקטינג, יש לנו עסק של debt settlement, אם אתם מכירים, קרדיט ופר, כל התחום הזה, אז אנחנו מכירים את המחירות בטלפון, ושם נדלקנו על הרעיון של, במיוחד שראינו את החבר'ה, באח לי השם, רחמנוביץ', האלה של הטקסטינג מהארץ, שעובדים חזק על ה-RAI בארץ, אז ישר אמרנו, טוב, בוא נלך לכיוון הזה, כי זה אנחנו די שוחים בזה מבחינת להחליף מוצר, אבל זה חבר'ה שהבאנו למסלול באמת להראות איך הם עובדים. כן, זה חבר'ה שאני אומר לכם, דרך אגב, גם החבר'ה האלה, יוני ויובל, זה חבר'ה שאני
יעצתי להם בהתחלה כחברים, והיום גם הם סוגרים כמעט 20 עסקאות בחודש, זאת אומרת, גם הם עובדים בארץ. זאת אומרת, רק שתבינו כמה זה מטורף, באמת. זה מטורף כי זה שנים... כל אחד בונה, זה אנשים שלפני שנתיים לא היו בעסק. כי זה שנים שאנחנו עושים ביזנס פה, ועובדים שהיו עובדים אצלנו אומרים, נו, תביאו נכסים, ואנחנו כל הזמן... ופתאום אתה נהיה כאילו איש נדל"ן. והדבר היחיד שהיה חסר לנו זה בוא להביא את הדילים. אז עכשיו פתאום אתה לומד להביא את הדילים, ואז בעצם מה לעשות איתם גם, כאילו זה מטורף. באמת מטורף. אז ליאור, לשאלתך, אז לעניין הזה שפתאום ראינו איך אנחנו עושים קומה של הולסל והכל, אז... פתאום שאתה מביא את הדיל, אז גם יש איזשהו סוויץ' בראש, כאילו אפשר לעשות את הקומישינים האלה, ופשוט עוד לא הצלחנו להגיע לשם, כי כל דיל הוא קרוקדיל, כאילו, אתה יודע, בעיניים שלנו, אז חושבים פעמיים אם להעביר אותו הלאה. רגע, ניצן, אנחנו בסיטואציה שיש לנו כמה חוזים באוויר, וניצן רוצה לקחת את כולם, ואני מנסה, אולי נעשה קצת הולסל, לשים קצת רגליים על הקרקע, בוא נראה שה-BRR עובד עם ה... והוא רוצה לקחת הכל וזה, אבל אנחנו... ובוא בסיטואציה, כן, טובה. נכניס את כל הסלסמנים למכור את זה, ולהחליף מוצר, אבל אני... בזמן יהיה לכם גם וגם, אבל כן, סיטואציות טובות להיות בהן, זה באמת כאילו, השמיים הכול. שיש באמת דילים, בסופו של דבר מי שמחזיק בדיל הוא הקינג, מה שנקרא. תודה לכם, חברים, תודה. כיף, תודה על השיתוף. יפה, ואם באמת אין עוד שאלות נוספות, מה שהבטחנו בהתחלה, הגרלה, אז במקום באמת לעשות הגרלה, נגיד ככה, שהראשון באמת שיפנה יקבל את אותו מבצע מורחב, באמת מי שעדיין לא נרשם, של $1,000 הנחה, אז במקום לעשות עכשיו הגרלה וכולי, וזהו, וכיף באמת שהייתם איתנו, וכיף לגל שירחת פה באמת את את החבר'ה, ולמדנו כל כך הרבה. אני באמת חושב שזה וובינר שנתן הרבה מאוד ערך, ובאמת למדתם פה חומרים חשובים. זהו, אז תודה רבה לכולם. ויאללה, נעשה לכם ככה איזה פתיח את המוזיקה ציום. לא יודע אם שומעים. זהו, יאללה חברים. יאללה נו. בכיף והצלחות לרוב, ונתראה בנדלן ולעניין. תודה רבה. תודה. ביי חברים, תודה. הצלחה לכולם. שאלות ביי. אנחנו פה. להתראות. כל שאלה מוזמנים לפנות. ביי ביי. ביי.